ישראל במלחמה. הטרגדיה של גדי אייזנקוט. אני מבטיח לך שנמשיך להיות משפחה מלוכדת ומאושרת, כדי שהקרבה הרבה שלך ושל הנופלים לא הייתה לשווא. גל מאיר, בנו של חבר קבינט המלחמה, השר גדי אייזנקוט, שנפל בקרבות בצפון הרצועה, הובא למנוחות. אתה לא כמו אח שלי, אתה אח שלי. אני הולך להתגעגע לך כל יום בחיים ואני אוהב אותך. צהל מעמיק את הלחימה ברצועת עזה. הותרו לפרסום שמותיהם של 4 לוחמים שנפלו בקרבות. ג'קוזי בג'באליה. האש לא פוסקת, המחבלים נלחמים בהמוניהם, והדירה של בכיר חמאס מפנקת. דניאל אלעזר עם גדוד 50 בקרבות בצפון הרצועה. ככה גם היה לנו בהתקנות הראשונה של הכוח. שמה? הופתענו. מחבלים, אחד הבניינים שפשוט ירו עלינו. הלכתם ככה כמו עכשיו? פרסום ראשון, מה באמת חשב ראש אמן הקודם על מחליפו אהרון חליבה. השדות האדומים. ערב טוב וחג שמח לכל בית בארי. התכנסנו הערב כמדי שנה לחוג את חג השבועות במסיבת שבועות בליל החג. בכתבה נדירה מ-1979 תיעד הערוץ הראשון את חגיגות חג השבועות של קיבוץ בארי. מי מהחברים נשאר בחיים בשבעה באוקטובר. למה אתה הכי מתגעגע עכשיו? לאבא שלי. איפה הוא? הוא נרצח. ימי הרדיו. כל ישראל מירושלים, למאזינים שלום רב. השעה 11. והנה החדשות מפי עדי רבן. כאן רשת ב' עשתה אוברו למהדורות החדשות, וותיקי התחנה נזכרים בכל הדרמות, הסודות, והפדיחות בחדשות של פעם. יום אחד החלטתי, אני נכנס לאולפן, בלי להתייעץ עם אף אחד, וקורא את כל המהדורה בריש גרוני. הושעתי מהרדיו לחודשיים בגלל זה. וגם מעדן הגולן, אורי לוי במתחם האירוח במושב שדה צבי, שהוסב לבית הבראה זמני לחיילים. מקבלים לי מילניקים ואיל 72, נראה לי אני בא. ערב טוב ושבת שלום לכם. השבעה באוקטובר, בטח שמתם לב, שינה גם את תפיסת האבל שלנו. ממדי הטבח וההרג בשבת השחורה היא היו גדולים וטראומטיים כל כך, שלאחריהם דבר נפילתו של חייל בעזה כבר לא מעורר את אותו זעזוע שעוררה בנו ידיעה כזו במבצעים הקודמים ברצועה. אתמול, לרגע אחד זה השתנה. דבר נפילתו של גל אייזנקוט היכה אותנו באותו זעזוע גדול מאז. ככה זה, כאבו של גדי אייזנקוט אינו גדול יותר מכאבו של כל אב שקול אחר. אבל גדי אייזנקוט הוא רמטכ"ל לשעבר, הוא חבר בקבינט המלחמה, הוא סמל, הוא אתוס. ואנחנו זקוקים לסמלים ולאתוסים. הם מה שמגדיר אותנו כחברה, והם גם מה שנותן לנו כוח. כי כשגדי אייזנקוט יושב בקבינט המלחמה, הוא מחליט לשלוח את הצבא לעזה כשבנו שם. וכשעל ההיתקלות בה נפל הבן, הוא שומע בזמן אמת ברשת הקשר תוך כדי ביקור במפקדת האוגדה, זה מעורר סולידריות, אבל אולי זה גם מחזק אותנו במקום הבלתי אפשרי הזה. הידיעה שכשהקברנית שם למעלה מחליט לשלוח את הילדים שלנו למלחמה, הוא שולח גם את הילד שלו. גל אייזנקוט היה החייל ה-90 במספר שנפל במערכה הזו בעזה. יהי זכרו וזכר כל חבריו ברוך. אנחנו ביום ה-63 למלחמה הזאת. היום התרחש יום של קרב בגבול הצפון, כולל ירי נונטט, כולל פציעה של ישראלים, כולל חיסול של צהל, של חוליה בסוריה, בקונטרה. יום של קרב בגבול הצפון, כאשר חיסול מרובה בקונטרה, צהל מחסל 4 מחבלים, קרוב מאוד לגבול שלנו, כאשר ככל הנראה הם שייכים לכוח של חיזבאללה. גם שיגורים מהדרום אל עבר מרכז הארץ, כולל מספר מטחים של רקטות על גוש דן. היום ה-63 למלחמה, הירי הזה על מרכז הארץ וגם על דרומה לא פוסק. והיום מתיר צהל לפרסם כי עוד 4 לוחמים נפלו אתמול
בקרבות ברצועת עזה, אלו שמותיהם. רב סמל במילואים קובי דבש, בן 41 מטבריה, לוחם בגדוד ההנדסה 271, חטיבה 14. רס"ר במילואים אייל מאיר ברקוביץ', זכרו לברכה, בן 28 מירושלים, לוחם בגדוד 699 של חטיבה 551. ורב סמל במילואים עמרי רוט, זכרו לברכה, בן 25 מקצרין, מפקד טנק בגדוד 53 בחטיבה 188. ורב סמל ראשון במילואים נפתלי יונה גורדון, זכרו לברכה, בן 32 מירושלים, לוחם שריון בגדוד 53 של חטיבה 188. ארבעה חללים נוספים, 94 חללים מאז הכניסה הקרקעית. והיום הזה ייזכר אולי בסופו של דבר יותר מכל בגלל הבאתו למנוחות של גל מאיר אייזנקוט, בנו של הרמטכ"ל לשעבר, חבר הקבינט השר גדי אייזנקוט, מי שישב בקבינט כשהוחלט על הכניסה הקרקעית, מי ששמע על מות בנו ברשת הקשר. רבים רבים מבחירי המדינה ומהעם כולו ליוו היום את גדי אייזנקוט שתמן את בנו הצעיר גל. התגדל והתקדש ברבה. רב סמל ראשון במילואים גל אייזנקוט, בנו הצעיר של השר ורמטכ"ל לשעבר גדי אייזנקוט, ובא היום למנוחות. גלוש, אהוב ליבנו, אני מבטיח לך שנמשיך להיות משפחה מלוכדת ומאושרת, כדי שהקרבה הרבה שלך ושל הנופלים לא הייתה לשווא, ושנהיה ראויים לה. אני מצדיע לך, בן אהוב. אוהבים אותך לעד. גל, בן 25, נפל אתמול בקרב ברצועת עזה. בהלווייתו נכחו ראש הממשלה בנימין נתניהו, הנשיא יצחק הרצוג, שר הביטחון יואב גלנט, שרים נוספים וחברי כנסת. כשאישרנו תוכניות, ידענו את משמעותן. ידענו שהחיצים על המפות יכולים להפוך לחיצים בליבן של משפחות טובות ויקרות כל כך. ואתה, אחי ורעי לנשק, שותפי, אתה ומשפחתך הם ההתגלמות של הדוגמה האישית, של הצבת האינטרס הלאומי מעל לכל שיקול אישי. אתה אמרת לי באחת משיחות הנפש שלנו שהייתי חסר לך מאוד, הרבה מאוד שנים. עניתי לך שאני בטוח שאמא הייתה בשבילך כל הזמן, והייתי גאה מאוד ושמח לראות את הקשר העמוק והמיוחד שלך עם אמא והאחים. בליבנו תמיד תהיה הכי חי בעולם, אדם צעיר מלא באנרגיה, עם הלב הכי גדול בעולם. תודה שהיית דוד לילדים שלנו, שהסתכלו עליך בהרצה כל כך גדולה. הם רק רצו להיות לידך, שתרים אותם הכי גבוה ותשחק איתם. אתה תחסר לנו בכל דקה ביום. שבוע שעבר זו הייתה הפעם האחרונה שחבריו הטובים ראו אותו. אני לא נפרדת ממך עוד. הנשמה שלך פה ואני מרגישה יותר חזק. אני מרגישה את האנרגיות שלך בתוך הלב שלי. תמשיך להיות איתי, אוקיי? אני עוד לא יכולה להיפרד. ביי, גל. ביי, ביי. גל אהב לגלוש בחוף הים, לעשות סקי ולטייל עם חבריו הקרובים שאיתו יחד מאז היסודי. אני יצאתי הביתה מהמילואים, ורציתי להספיק להגיע לים פעם אחרונה לפני סיום הקיץ בגדול. וכתבתי בקבוצה של החבר'ה מי רוצה לבוא לשחק איתי פריסבי. הוא ישר כתב שהוא רוצה, ודי מהר הוא בא לאסוף אותי והיינו בדרך לים. זה היה ממש לפני שבוע, ממש בזמן הזה, כאילו בשעות האלה. זכינו לרגעים אחרונים, לדעתי הכי יפים, שיכולנו לבקש. לפעמים כאילו הייתי נגנב עליו, על האהבה הזאת שהוא מקרין. כי זה קשה להקרין אהבה, אמיתית. בלי פחד. בלי פחד, אבל אני חושב שמשהו שלמדנו ממנו כולנו זה להקרין אהבה ובאמת אהבת חינם לכולם.
התפעלתי מהרצינות התהומית שלך, לצד חוש הומור מפותח מאוד ורוח שטות. מצוינות הייתה אצלך דרך חיים. אתמול היה טוב, אתמול היה טוב. מדי פעם היית לוקח למ"פ את הטלפון המסווג והיית מרים טלפון לומר שהכל בסדר, ושאלת האם יש מסר לפלוגה. אמרתי לך שאת המסרים לפלוגה תקבלו דרך סדרת הפיקוד. אני מחבק אותך ואני מבקש שתבצעו את המשימות היטב ותשמעו על עצמכם. אני יודעת שגל היה יושב לדבר עם גדי על דברים שקשורים במלחמה. הוא היה מעביר לו, הוא היה אומר לו איך זה נראה מהשטח, משתף אותו בדברים, ואני יודעת שהיו להם שיחות טובות, שגדי הקשיב לא פעם ולא פעמיים לגל למה שקורה בשטח, ושגדי עשה הכל כדי שהם יהיו הכי שמורים בעולם. למלא רחמים. טרגדיה אישית, כנראה גם טרגדיה לאומית. איתי בלומנטל, כתבנו הצבאי, שבת שלום. שבת שלום. היום ה-63 ללחימה. אומרים קרבות עזים, זה בעצם שם קוד ללחימה מאוד מורכבת, כולל נפגעים, ראינו את הארבעה של הימה האחרונה. מה קורה כרגע ברצועה? לחימה קשה מאוד ברצועת עזה, גם בצפון וגם בדרום. כאשר יש קרבות עזים, קרבות של ממש, פנים אל פנים, בין לוחמי צה"ל לבין מחבלים, שר הביטחון יואב גלנט ביקר אחר הצהריים בגבול הרצועה עם לוחמות ואמר להם שבצה"ל החלו לראות סימני שבירה בעזה. במהלך היום, כמו שאמרת, חילופי אש בין לוחמים לבין מחבלים. בדרום הרצועה אנחנו מדברים כמובן על אזור ח'אן יונס, שם לראשונה חמאס השתמש גם במחבלות, בתצפיתניות שהוצבו אולי לקח מהקרבות בצפון הרצועה, ושם לוחמי אוגדה 98, חטיבת הקומנדו, נלחמו ממש מול מחבלים, חיסלו שם על פי הערכות כ-120 מחבלים רק ביממה האחרונה, כאשר במקביל חטיבה 7 הגיעה למוצב חמאס בדיר אל בלח, וההתקדמות הזו כל הזמן נמשכת. בצפון הרצועה צריך להגיד, כרגע רוב המאמצים מתמקדים בשני מוקדים, אחד בשוג'איה ואחד בג'באליה, שני מוקדים שעדיין אין עליהם שליטה של ממש, וגם שם קרבות קשים מאוד בין לוחמי צה"ל לבין מחבלים שעדיין נמצאים בשטח, עדיין נמצאים שם, עדיין לא התייאשו, והדבר הזה כמובן עומד בסתירה למה ששמענו משר הביטחון, אבל כנראה ככל שהמלחמה תימשך, כך אנחנו נראה פחות התנגדות לפחות בצפון רצועת עזה. מואב, אני רוצה שנראה את אחד הקרבות שהיו היום, כאשר לוחמים מגדוד 74 של השריון, יחד עם לוחמי יחידת אלותר, נכנסו לסרוק מבנה בשוג'איה, מבנה שמשמש בית ספר. כך זה נראה, קרב פנים אל פנים בין לוחמים לבין מחבלים. כן, איתי, אנחנו רואים באמת הלחימה הזאת שם בשוג'איה, ואיתנו אלוף במילואים נדב פדן, שבת שלום. שבת שלום. לשעבר גם אלוף פיקוד מרכז, גם מפקד אוגדה 162. נלחמת בעזה בצוק איתן עם האוגדה הזאת. נכון. אנחנו מדברים על חודש וחצי ללחימה קדימה, שעוד יש, זה המספרים שמדבר עליהם הצבא.
איך נראית תמונת המצב שם בעיניך? האם באמת אפשר לדבר על סימני שבירה של חמאס? תראה, חמאס סופג 60 יום של מכות קשות מאוד. גם מהאוויר, גם מהבשה וגם מהים. הוא מאבד נכסים, הוא מאבד מחבלים רבים, אלפים. כך שהוא בתהליך שחיקה מתקדם. ואכן רואים התחלה של סימני שבירה. אחת האינדיקציות, אגב, זה ביקורת של האוכלוסייה האזרחית כלפי חמאס. מי שמריח הכי טוב את מידת השליטה של חמאס בשטח זה התושבים של עזה. וברגע שהתושבים של עזה מתחילים לבקר את השלטון החמאסי מול הצ'אט המצלמה ללא חשש, זו אינדיקציה שמתחילים סדקים בשליטה החמאסית ברצועה. האם יש ביממה השתיים האחרונות, מאז כניסתנו לח'אן יונס, שינוי מהותי, שינוי באופי של הלחימה, או עליית מדרגה במכות שחוטף חמאס? אני חושב שאנחנו נוגעים היום, גם בסג'איה, גם בג'באליה, וגם בח'אן יונס, במוקדים הקשים והמסורתיים של החמאס. ג'באליה, להזכיחן, זה המקום שמנו התחילה האינטיפאדה. זה הגרעינים של האחים המוסלמים, של תנועת החמאס, וזה ממש הלב הפועם של הארגון הזה. התקיפה במקומות האלה משפיעה מאוד מאוד על הארגון. החשיפה והפירוק של תשתיות התת-קרקע והנכסים שלו בצפון הרצועה משפיעות עליו מאוד מאוד, ואכן מתחילים לראות סימנים כאלה. אגב, עלייה בהיקף החיכוך גם היא מעידה על דחיקה עם הגב לקיר. אנחנו רואים את זה גם בהיקף השיגורים היום וגם בהיקף ההתקלויות, וגם מזה ניתן ללמוד. תודה, נדב פלן, עוד נמשיך, קרמלה? כן, כי אני שומעת מקצין בכיר שאומר לי, הם מתחילים לאבד שליטה, מבולבלים, אין הפעלת כוח מסודרת, אין אוכל, אין מים, אין חשמל, נתקו להם הכל, כן. במנהרות, ויש, הוא קרא לזה אפילו נקודת מפנה. המצור הזה, הוא אומר לנו, עובד, אין קשר, הקשר עם ה... עם ח'אן יונס, עם סינואר. הוא גם הגדיר את זה, הוא אמר, הם משקרים לסינואר. כן. אולי כדאי להיות זהירים בהצהרות האלה שהם על סף שבירה. אלה הדברים שאמר כאן. כן, מדברים על חודש וחצי קדימה, ההצהרות שהוא על סף מתחיל, סימני שבירה עלו לתת את הרושם לצופים שעוד רגע זה נגמר. אליאור לוי, אנחנו כל הזמן מדברים על סוגיית החטופים. ביתר סט מאז סיום העסקה האחרונה, מה ניתן לומר, לדעת על מקום המצאם ותנאי החזרת הקטן? תראה, זה אירוע מאוד רגיש, החטופים, ולכן אנחנו נהיה מאוד זהירים גם בדיווח שלנו, אבל אנחנו כן מבינים שבמסגרת הלחימה, חמאס משתמש בטקטיקה של העברת החטופים ממקום אחד למקום אחר. הוא לא משאיר אותם סטטים במקום אחד, בעיקר סיווג מסוים של חטופים, כאשר הרציונל של חמאס הוא שהוא מעביר אותם יחד, קודם כל עם ההנהגה הצבאית, שסביר להניח שמקיפה את עצמה בחלק מהחטופים. ההנהגה הצבאית של חמאס מתחילת הלחימה עובדת תוך כדי תנועה, כלומר היא כל הזמן נעה על הצירים, היא לא נשארת סטטית במקום אחד, כמובן מחשש לחיסול. והרציונל השני מבחינת חמאס זה האפשרות של חדירה מודיעינית, כלומר שלישראל תהיה אינדיקציה לאיפה נמצאים אותם חטופים, ולכן הם מעדיפים להשאיר אותם בתנועה מתוך הבנה שבמקום אחד סטטי הם בעצם יותר חדירים מודיעינית, ואפשר יותר בקלות, נקרא לזה, להגיע אליהם. בהמשך לדברים של שר הביטחון, האם לפי האינדיקציות שלך, חמאס, הפגיעה בו, הופכת להיות היחלשות משמעותית בכוח עמידתו כרגע? היחלשות כן, אובדן שליטה ממה שאני רואה, ממה שאני שומע מרצועת עזה, לא. זה לא, אנחנו לא נמצאים שם, אנחנו עדיין לא הגענו לנקודה הזאת. לחמאס יש עדיין מערך של פיקוד ושליטה, בוודאי שהוא נפגע בחלקים מסוימים ברצועה, הוא נפגע יותר כמובן באזורים הצפוניים, אבל יש חלקים שהוא כמעט ולא נפגע בהם, בעיקר באזור הדרומי. ואני רק מזכיר, למשל,
מפקד חטיבת עזה, עז א-דין חדד, לא חוסל, הוא עדיין קיים, נכון, הורידו לו מפקדי גדודים, אבל כבר נמצאו להם מחליפים, והוא מנהל עדיין את הלחימה. יש שם עדיין מערך של פיקוד ושליטה, גם אם הקשר בין הצפון לדרום הוא לא מיטבי, נקרא לזה ככה, אבל עדיין חמאס לא שם. אני מציע מאוד שנזהר, כמו שאמרת, עם האמירות האלה, נהיה קצת יותר צנועים, בדיוק כמו שאנחנו עדיין לא מחתרים את הבית של סינואר. בעיניי, להבנתי, חמאס עדיין לא איבד שליטה. נפגע כן, איבד שליטה, עדיין לא. רק במילה אליאור, אנחנו, המספרים מקובלים, 30 אלף לוחמי חמאס, ומקובל לומר עכשיו, פחות או יותר 5,000 חוסלו. זאת אומרת, שישית מהכוח רק. אפילו קצת יותר מ-5,000, דיברו על 6,000, נכון. חמישית מהכוח. נכון, חמישית מהכוח. אל תשכח גם שיש עוד פלגים. יש את הג'יהאד האיסלאמי שיש להם 10,000 פעילים צבאיים, ולחמאס, וצריך לזכור את זה גם, יש יחידת מילואים שהיא מגויסת במצב הזה, שהיא בין 10-20 אלף איש פעילים, גם הם הוכנסו לתוך הלחימה. זאת אומרת, 80% מהכוח הלוחם של חמאס עדיין פעיל, עומד על הרגליים ולא חוסל. עומד על הרגליים, לא בטוח שפעיל, אבל כן עומד על הרגליים. לא חוסל. סולימאן מסעודה, הדברים שאומר אליאור, בהכרח אומרים שמשך הלחימה לא יהיה קצר, ופה אנחנו פוגשים את ממשל ביידן ואת ארצות הברית, עם דיווח הערב על איזשהו דדליין שבלינקן הציב פה לחברי קבינט המלחמה בשבוע שעבר, לסיים את המלחמה עד סוף השנה הזאת עוד חודש. נכון, זה הדיווח שמגיע מארצות הברית מפוליטיקו. אפרופו גם השיחה שמתקיימת אתמול, שנמשכת כמעט שעה בין ראש הממשלה נתניהו לבין הנשיא ביידן, לפי פוליטיקו, ביידן, כפי שאתה אומר, מואב, הציב ממש דדליין לקבינט המלחמה, לראש הממשלה נתניהו, והוא אומר לו, עד סוף השנה אין יותר לחימה באזור עזה. בישראל היום גורמים מדינים שאנחנו מבקשים תגובה מהם על הדברים האלה, הם מכחישים את הדיווח הזה, אומרים שהדיווח אינו נכון, מחויבים להשלמת מטרות המלחמה עד הסוף. עכשיו, הנקודה כאן, מואב, היא קצת יותר מורכבת ממה שאותו גורם מדיני, ואגב, גם מה שפוליטיקו מנסים כאן להראות. כן, יש ציפייה שבקרוב גם להבנתי תהפוך לממש מעשים בשטח מצד ארצות הברית לסיים כמה שיותר מהר. אין את הלוקסוס הזה לישראל להמשיך את הלחימה הזאת כמה חודשים, כי מבחינת ארצות הברית, יש את השיקולים הפנימיים, הבחירות של הנשיא ביידן, אבל יש גם את הסוגיה ההומניטרית שהיא מאוד חשובה לנשיא ביידן, והוא לא רוצה לראות עכשיו עשרות אלפי תושבי עזה נהרגים או מהפצצות של צהל או מרעב או כל סוגיה הומניטרית אחרת. אז לאן זה הולך בינינו לבין ארצות הברית אם כך? בשלב מסוים מואב יהיה איזשהו חיכוך, אפילו קלש בין שני הצדדים, שמצד אחד ישראל אולי עדיין לא תצליח למוטט את שלטון החמאס ולשים את ידה על כל הקצינים הבכירים של חמאס וגם על השדרה המדינית שלו, ומהצד השני ארצות הברית רוצה לסיים, אבל שוב זה תלוי בהתקדמות של צהל המבצעי בדרום. אבל אני שאלתי את אותו גורם מדיני, אוקיי, אנחנו מקבל את ההכחשה הזאת, אבל התמיכה של ארצות הברית זה לא רק דדליין או לא דדליין, יש גם את המטריה הבינלאומית באום, יש גם את הסיוע ממש בתחמושת ובכסף. ועל זה יגיב אותו גורם מדיני באמירה שאני גם לא מצליח להבין אותה עד עכשיו, הוא אומר, נמשיך להילחם גם בעזרת נשק סובייטי. זו העקיצה שאני שומע, תראה, נשק סובייטי לא יקרה. לא, זו התרברבות שאומרת, נסתדר בלי האמריקנים. בדיוק. וכאן אני רוצה להגיד לך, ישראל לא יכולה לסדר בלי האמריקאים, לא רק בגלל העניין המבצעי בדרום, בדרום הרצועה, יש גם את עניין האום, שישראל מאוד זקוקה לארצות הברית, יש גם את התחמושת, ויש גם את הכסף, הכסף הרב מאוד, שארצות הברית מספקת לישראל. אז יש כאן קצת התרברבות, אבל יש גם הכחשה, לא קיבלנו שום דדליין מארצות הברית. טוב, נדון בזה, וגם ההרתעה מול חיזבאללה ואיראן מפתיחת חזית נוספת בצפון, גם לשם כך האמריקנים פועלים. אנחנו רוצים אבל לראות עכשיו מה קורה בחוץ, מה קורה בשטח. אירועים קשים מתרחשים היום גם בדרום, גם בצפון, של ירי, קודם כל לדרום, אליי, חדס גרינברג, בעוטף עזה. יום של ירי אליכם, גם בעוטף, גם אשקלון, גם שדרות, הדס. נכון, אנחנו רואים מתחילת שעות הבוקר ירי רקטי בעצימות גבוהה מאוד כאן מהרצועה, מרצועת עזה, מאחורינו לעבר שטח ישראל. הירי הרקטי האחרון היה בשש בערב לעבר המרכז, ציינתי את העצימות הגבוהה, אז המרכז היום היו שלושה מתחים, משעות הצהריים שני מתחים, חלק נפלו בים, חלק היו עירותים, אבל בשש בערב שמונה עירותים שהיו באזור גוש דן והשפלה, עם רסיסים
מבוססים, חלקי מיירת שנפלו ללא נפגעים, אבל הירי הזה, כמו שציינתי בהתחלה, מואב, התבצע משעות הבוקר גם ליישובי העוטף הסמוכים אלינו, לסדרות, גם לאשקלון, גם למועצה האזורית חוף אשקלון, ששם הייתה היום נפילה בשעות הצהריים, אבל נפילה בשטח פתוח, וכאמור, כל האירועים האלה הסתיימו ללא נפגעים. הזכרנו גם את הירי למרכז, אז מואב, מיום שלישי היה שקט במרכז. לא התבצע ירי מהרצועה לעבר גוש דן. היום זה קרה, וכמו שציינו, גם בעצימות גבוהה. ואנחנו גם שומעים כאן, בשעות האחרונות, את התקיפות של צה"ל, גם בצפון הרצועה, גם בדרומה. שומעים כאן היטב במיקום שאנחנו נמצאים את עדי הפיצוצים. אנחנו מדברים כמובן על מטוסי קרב, גם מסקרים שעוברים כאן מדי פעם מעלינו. זה המצב נכון לכרגע, והזכרתי עצמות גבוהה מואב, אז היום 10 פעמים מתבצע ירי לעבר ישראל מהרצועה. אני אומרת 10 פעמים, לא 10 רקטות, כי זה היה הרבה הרבה יותר. זה ביחס לאתמול, שאתמול היה יום שקט, 4 פעמים בלבד שהתבצע ירי מרצועת עזה לעבר שטח ישראל, ואנחנו עדיין רק קצת אחרי 8 בערב, נמשיך ונעדכן מכאן על כל התפתחות שתהיה. תודה, הדס. לפחות ביום הזה נראה שיש איזה סינכרון בין הדרום לצפון, יום קרב של ממש שם בצפון. אנחנו רוצים לעבור אל אורלי אלקלעי. אורלי איתנו, הנה אורלי. אצלכם שם באצבע הגליל, אמרנו יום קרב של ממש, כולל נפגעים, אורלי. אז נכון, מה שקורה כאן בצפון זה החל למעשה בשעות הלילה, כשמבחינים בחוליה שמנסה להיכנס לתוך שטח ישראל מהר דוב. צה"ל מיירט את אותה חוליה, פוגע בה. אנחנו נמשיך לפעול במגוון דרכים, מבצעיות ומודיעיניות, יחד עם שירות הביטחון הכללי, נפעל בכל דרך להשבת כל החטופים הביתה, וגם להשגת מידע אודותיהם. נציגי צה"ל בקשר כל העת עם משפחות החטופים ומעדכנים אותם בכל מידע מהימן על יקיריהן. אנחנו נמצאים בשלב העצים של הלחימה הקרקעית. כוחותינו פועלים בלב מרכזי הכובד של החמאס, בדרום ובצפון הרצועה במקביל, בג'באליה, בסג'איה ובמרחב חאן יונס. הכוחות פועלים באופן מקצועי ובאומץ לב במרחבים מורכבים וממולכדים במטענים רבים. אנחנו מנהלים קרבות עזים עם מחבלי חמאס שמתחבאים מתחת לקרקע ועולים בגלל פעילות כוחותינו, וככה נוצרים קרבות ונהרגים מחבלים. אנחנו מחסלים מחבלים רבים ורואים יותר ויותר מחבלים שנכנעים בקרב ומסגירים את עצמם לכוחותינו. ב-48 שעות האחרונות עצרנו יותר מ-200 חשודים, עשרות מהם הועברו לחקירה של יחידה 504 של אגף המודיעין ושירות הביטחון הכללי בשטח הארץ, ובהם גם מפקדים בחמאס ופעילי נוח'בה. התחקור שלהם מסייע להמשך פעילות הכוחות בשטח. בצפון, לפנות בוקר, חיסלנו חוליית מחבלים במרחב הר דוב. תצפיתנית זיהתה חוליית מחבלים חמושה והכווינה כלי טייס מופעל מרחוק אשר הצליח לתקוף אותה. לאורך היום תקפנו מטרות של חיזבאללה בשטח לבנון וישבנו באש למקומות מהם בוצע ירי לשטחנו. מוקדם יותר בוצע ירי לעבר מוצב צה"ל. הערב, ערב השבת התשיעי למלחמה ונר חנוכה שני, לוחמות ולוחמי צה"ל הנלחמים בעזה ומגינים בגבולותיה יציינו את השבת בשטח. הם נלחמים בגבורה ובאומץ לב בעזה ומגינים בכל הגבולות כדי שנוכל לחיות כאן בביטחון. אני רוצה למסור מכאן לכל לוחמות ולוחמי צה"ל בשטח שבת שלום וחג שמח. תת-אלוף דניאל אגרי בהצהרה היומית לתקשורת וכותרת שהוא מספק שם. איתי בלומנטל, דובר צה"ל, אומר ששני לוחמי צה"ל נפצעו במהלך מבצע, מן הסתם ברצועה, לחילוץ חטופים שלנו שם. מה אנחנו יודעים? כן, זה מבצע שקרה בשעות הלילה על ידי כוח מיחידה מיוחדת שנכנסו לתוך הרצועה. אנחנו לא יכולים להגיד בדיוק איפה, בעקבות מידע ממוקד, מידע מודיעיני. במהלך ההתקדמות של הכוח היו חילופי אש בין הלוחמים לבין מחבלים. היו שם לא מעט מחבלים שחוסלו. גם לוחמי צה"ל נפצעו במהלך התקרית הזאת.
שני לוחמים, אחד נפצע באורח קשה, אחר באורח בינוני. הם פונו מהרצועה כבר בשעות שאחרי האירוע ופונו לקבלת טיפול רפואי בבית חולים. בשורה התחתונה אפשר להגיד שהמבצע הזה נכשל מהסיבה הזאת שאף אחד לא חולץ, אף חטוף לא חולץ בפעולה הזאת. וצריך לקחת בחשבון מואב עובדה אחת חשובה, לא יוצאים למבצע כזה אם עלולה להיות סכנה או לקוח, סכנה באחוזים גבוהים או לשלומם של החטופים או החטוף שהיו באותו מקום. ולכן סביר להניח שברגע שהחליטו לצאת לפעולה הזאת, פעולה מסוכנת מאוד גם עבור הלוחמים, אבל כנראה גם עבור אותו חטוף או חטופים, בסופו של דבר המבצע הזה לא הושלם, ובסופו של דבר אף חטוף לא שב הביתה. אפשר לומר, האם ידוע מה מצבו של אותו חטוף שניסו לשחרר? משהו שיודעים להגיד, אפשר לומר שעשו? אני יכול להגיד בשורה התחתונה שלא הגיעו לחטוף. כלומר, הוא לא היה שם. ונגיד, מבצע דומה שהצליח היה עם אורי מגידיש לפני כבר שבועות רבים, ששם זה כן הצליח, אלוף נדב פדן, לשעבר גם נגיד קצין בכיר בסיירת מטכ"ל, לקחת חלק במבצעים כאלה. האם ניתן ללמוד מזה שזה משהו שהוא אפשרי, למרות שזה רק אחד מדי פעם, לפעמים הצליח, לפעמים לא, אבל האם בתוך כל הלחימה הזאת נראה עוד ועוד מבצעים כאלה? שחרור החטופים הוא אחד ממטרות המבצע הזה. וזה הדבר הראשון שעומד לעיני החיילים, וכל פעם שיש הזדמנות ויכולת לבצע, הצבא עושה את זה. המבצע הזה הוא לא מבצע יחיד, הוא אחד מתני רבים, והצבא עושה כל הזמן מאמץ מתמשך להגיע גם למידע וגם לשחרר את החטופים בכל פעם שמזדמנת הזדמנות כזו. והמבצע הזה שדובר צהל ציין עכשיו הוא אחד מני רבים. אני רוצה לשאול אותך עקרונית, גם להיכנס לפרטים שחלקם לא ידועים או אסורים בפרסום. בסופו של דבר, לאחר חודשיים, על פי הידוע לנו, ישראל ביצעה שני מבצעים כאלה. אחד הצליח עם אורי מגידיש, השני לא צלח הלילה. לכאורה זה מעט. יש הרבה מאוד חטופים, עלתה שטח לא גדול. זה בעיה מודיעינית שקשורה למה שליאור פרסם, שכל הזמן מזיזים אותם. זה בעיה מבצעית אגמית, איך לעשות את זה באופן שלא יהיה ברור שהחטוף נורא בשנייה הראשונה שהוא שומע מישהו מתקרב. למה זה רק שניים? א', זה לא רק שניים, כמו שאמרתי, יש יותר. יש שניים שפורסמו. אוקיי. אני מניח שזה לא עשרות. אבל בסדר, בוא נדבר על העיקרון. העיקרון הוא שיש פה אתגרים, גם מודיעינים וגם מבצעים מורכבים, וכשאתה מחליט לעשות מבצע כזה, כמו שהוזכר פה, אתה מנהל את הסיכונים שלו. ואתה מוציא מבצע כזה כשיש סיכוי אמיתי גם לחלץ את מי שאנחנו רוצים לחלץ, וגם לא לסכן את הלוחמים באופן כזה שהמבצע יהיה כישלון. כן. וזה אתגר גדול בתוך מרחב שהוא מרחב לחימה, שכל הכוחות דרוכים בו, עם מרחב של תת קרקע, באזור אורבני צפוף. מאוד לא פשוט. ובכל זאת, אחרי שאמרתי את כל הדברים האלה, הצבא עושה מאמצים כאלה כל הזמן. מהטעם שזה המשימה העיקרית, אולי, שעומדת לנגד הלוחמים. אני אגיד לך עוד דבר על זה. היום, לפני שיצאתי למרכז, דיברתי עם אנשי מילואים, והם אמרו לי פעם אחרי פעם אחרי פעם, אנחנו פה בעזה עד שישוחרר אחרון החטופים. זה הדבר הראשון שהם דיברו עליו, זה עומד לנגד החיילים, המפקדים, הלוחמים ומקבלי ההחלטות של הצבא. זה ברור שכולם היו רוצים שיהיו כאלה מבצעים מוצלחים ורבים. תודה בשלב הזה. נדב, אנחנו רוצים לחזור אל הצפון, אל הדיווח שלך, אורלי אלקלעי, קטענו אותו בשביל לשמוע את דובר צה"ל על יום הקרב הלא פשוט אצלכם בצפון. נכון מאוד מואב, זה מה שקרה למעשה משעות הלילה. שמענו את דובר צהל מספר על התצפיתנית שמבחינה בחוליית המחבלים שמנסה להיכנס דרך שטח הר דוב, דרך מרחב הר דוב לתוך ישראל, ואכן החוליה הזו מיורטת. לאחר מכן, על פי מקורות בסוריה, צהל תוקף באזור סוריה לאחר האזעקות שנשמעו באזור בועיינה וג'ידת בשעות הערב המאוחרות. והיום ראינו מספר אירועים שהיו וגם שמענו אותם מקרוב.
מספר שיגורים לעבר ערים ויישובים נוספים שנכנסים לתוך הרשימה, רשימת ההרתעות של צבע אדום, וזה קורה במעלות תרשיחא, מעלות, כפר ורדים, אנחנו יכולים לומר על 5 שיגורים, 3 עירותים, נפילות בשטח פתוח, איש לא נפגע, לא נגרם נזק. צהל כל העת משיב בירי ארטילרי לעבר מקורות הירי בדרום. ודבר נוסף, צהל מצליח לירט כתבם שבאזור החולה, גם שם אין נפגעים ולא נגרם נזק. כאמור, החיזבאללה כל העת מנסה, ואנחנו רואים שהוא מנסה גם למטרות אזרחיות. אורלי אלקלעי, ישם באצבע הגליל, תודה רבה בשלב הזה שלכם. לילה שקט. אליאור לוי, במזרח סוריה, קונטרה, ייחוס לישראל של פעולה לחיסול חוליית מחבלים בתוך רכב ממש קרוב לגבול. נכון, על פי פרסומים זרים, אנחנו מדברים על פעולה שקרתה היום בצהריים, כאשר רכב ובו 4 פעילים, נקרא להם פעילים כרגע, פעילי טרור, נפגע מטיל, כל 4 אלה מחוסלים, ולאחר מכן מתחילות לצאת הזהויות שלהם, כאשר מדובר לפי מקורות אופוזיציונים בסוריה, ב4 משויכים לחיזבאללה, לפרויקט תיק הגולן. נזכיר, זה הפרויקט בעצם שאחראי על התבססות חיזבאללה באזור הגולן, כאשר אחד הרוגים, יכול להיות שנצליח אפילו לראות תמונה שלו, כן, זו התמונה שלו, מכונה אבו ג'ולן, הוא נחשב לבכיר בפרויקט תיק הגולן של חיזבאללה, וכנראה שהוא גם אחד מ4 הרוגים. מעניין, משמעותי, פעילים שקשורים לתיק הגולן על הגבול שלנו. צהל ממשיך את הפעולה הקרקעית בח'אן יונס. לוחמי אוגדה 98 חיסלו עשרות מחבלים בקרבות והשמידו פירי מנהרות. רסיסים נפלו בתל אביב במקביל לשיגורים מלבנון ויירוט כתבם בגליל. הנה משה שטיינמץ עם סיכום היום הלחימה ה-63. היום ה-63 למלחמה. בח'אן יונס, קרבות עזים שמנהלת אוגדה 98 שכיתרה את העיר ובמקביל הגיעה גם למרכזה, ומשם מנהלות חטיבות האוגדה פשיטות ממוקדות נגד פלוגות חמאס. 3 מפקדי פלוגות של ארגון הטרור נהרגו. קופצים לנו מבין המטעים אויב מתוך פירים, ואנחנו עובדים בצורה שיטתית, מדויקת, נעים מפיר לפיר, מבית לבית, ופוגעים במחבלים בצורה הכי מדויקת שאפשר. לפי צהל, האוגדה חיסלה בח'אן יונס כ-120 מחבלים. במקביל, כוחות שלה פועלים גם מצפון, בעיר דיר אל-בלח שבמרכז הרצועה. עם אוגדה 98 פועלת גם חטיבת גבעתי בח'אן יונס. מפקדה אלוף משנה לירון בטיטו הקדיש את פקודת ההתקפה שלו לזכרו של אלוף משנה אסף חממי, זכרו לברכה, מפקד החטיבה הדרומית באוגדת עזה שנפל ב7 באוקטובר. חממי כמו חממי, קפץ ראשון מהבסיס, נלחם פה במחבלים, התריע בפני כל הגזרה. אז היום אנחנו ברוח של חממי לזכרו, עם המשפחה היקרה שלו ואשתו, שידעו שזוכרים אותו. ביממה האחרונה תקף צהל כ-450 מטרות בעזה. 3 מחבלים שזוהו על ידי לוחמי חטיבה 7 הותקפו על ידי כלי טייס מאויש מרחוק, 2 חוסלו, השלישי נמלט. מעקב אחריו חשף מבנה בו מסתתרים מחבלים נוספים, חיל האוויר חיסל את כולם. בצפון הרצועה צהל עדיין נלחם על ג'באליה ועל סג'איה. זוהי התקלות בבית ספר מול מחבלים שניסו למשוך את לוחמנו למערב. טנק ירה לעבר המחבלים וחיסל אותם. הכוחות סרקו את בית הספר וגילו בו פיר מנהרה שמוביל למסגד. הפיר הזה מגיע מכיוון המסגד. זה חלק ממערכת שלמה של החמאס שמשתמש בבית ספר כמחסה. הפלסטינים מדווחים כי צהל תקף את מסגד אל עומרי בעיר עזה. מדובר בחשוב שבמסגדי העיר שהוקם במאה ה-13. ברצועה מתרבים הקולות של אזרחים עזתים נגד חמאס. שלושה מטחים של רקטות נורו היום מעזה לעבר תל אביב. במטח הראשון נפלו הרקטות בים, בשני ובשלישי נפילות של רסיסים ללא נפגעים. לא, לא, תיגע, אסור, אסור, אסור!
נפל פה רסיס! בצפון הלילה תקף צהל חוליית מחבלים בארדוב. בתגובה לשיגורים לעבר רמת הגולן אמש, תקף צהל מטרות בסוריה. במהלך היום מספר תקריות שבהם חיזבאללה ירה טילי נונטט, צהל תקף בארטילריה את מקורות הירי ומטרות נוספות. בצהריים הזקות בצפון בשל חדירת כלי טייס מלבנון, הוא יורט על ידי מערך ההגנה האווירית. הערב הזקות בגליל המערבי, חמישה שיגורים. בסוריה מדווחים על תקיפה ישראלית היום בקונטרה, שבה נהרגו ארבעה אנשי חיזבאללה הפועלים בסוריה. בשומרון הערב פיגוע ירי מרכב חולף לעבר עמדה צבאית, לוחם נפצע, צהל פתח בסריקות אחר המחבלים. הלילה פעילות נרחבת של שבק וצהל במחנה הפליטים פרעה בבקעת הירדן, שישה מחבלים נהרגו בחילופי אש עם כוחותינו, כמה מבוקשים נעצרו ונתפסו אמצעי לחימה רבים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ובחזרה לעזה, שם חוגגים לוחמנו את החנוכה, מפקד פיקוד דרום, אלוף ירון פינקלמן, הדליק אמש נרות חנוכה עם לוחמי חטיבה 551. בזמן הזה שאנחנו פה בג'באליה, המשפחות שלנו כולנו שרות ומדליקות נרות כי הן סומכות אלינו, הן גאות בכם, בהצלחות שלכם, בלחימה המופתית שלכם. אתם המכבים של ימינו, אתם המפקדים שמובילים את הלוחמים, המכבים של ימינו, ואנחנו נמשיך הלאה קדימה עד לניצחון. שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו, בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה. 63 ימים, וזה לא הולך להיגמר מחר. שלום סטרדמסקי, שבת שלום. שלום. ויש משמעויות כלכליות לזה שזה לא הולך להיגמר מחר. כן, חד משמעית. שמענו את ראש הממשלה נתניהו אומר מוקדם יותר השבוע, זה לא שחסר כסף. זה לא נכון. חסר כסף. צריך לממן את כל מאמץ המלחמה הזה, ואנחנו כולנו נרגיש את החסר כסף הזה בשנה הבאה, בשנת 2024, שמתחילה בעוד פחות מחודש. במשרד האוצר מגבשים חבילה של קיצוצים והעלאות מיסים בסדר גודל של 19 מיליארד שקלים. נגיע ל-20 ברשותך. זה הרבה מאוד כסף. איפה יגיע, מה שנקרא? הוא יגיע מכל המקומות האפשריים. זאת אומרת, על הכוונת יש שורה של פטורים ממס שיש היום שבמשרד האוצר רוצים לקצץ או לבטל לחלוטין. למשל, אם אתה קונה דברים באינטרנט אז, ונהנה מפטור ממע"מ עד 75 דולר, אז את זה לבטל. לבטל או לקצץ שורה של פטורים שהיום ניתנים לחוסכים בפנסיה, למעמד הביניים צפונה ודברים נוספים, וגם לקצץ בתקציבים, בתקציבים קונקרטיים, לסגור שישה משרדי ממשלה, ליאל קייזר פרסמה את זה מוקדם יותר, לקצץ בשכרם של עובדי המדינה, לקצץ אולי בקצבאות הילדים, שורה של צעדים שבסך הכל מסתכמים בכ-19 מיליארד שקלים. נרחיב על כך כמובן בהמשך, וגם על הפגיעה באנשי המילואים. מי יודע לאן זה ילך? רוצים לחזור לנעשה בעזה, לרצועה. סולימן מסועדה, מדברים הרבה על הסיוע ההומניטרי, והוא גדל לא רק במובן הדלק. נכון, לא רק במובן הדלק. ישראל צפויה לאשר מואב את הכנסתם או את הקמתם של עוד בתי חולים שדה בתוך רצועת עזה, כך לפי גורמים המאורים בפרטים. הם אומרים לנו שארבעה בתי חולים שדה נוספים יוקמו בדרום רצועת עזה, כאשר הם יוקמו, שים לב מואב, על ידי מי? טורקיה, מצרים וארגוני רפואה כמו הצלב האדום, וגם רופאים ללא גבולות. עכשיו, יש שני תתי סיפורים לסיפור הזה. קודם כל, עצם העובדה שישראל מאפשרת דבר כזה לקרות במספר כזה גבוה יחסית, זה מעיד על ההבנה והערכה שבקרוב המצב ההומניטרי בעזה הולך להידרדר. אבל שים לב גם למדינה הראשונה שנקבתי בשמה, וזה טורקיה. למרות המתיחות והדברים הקשים מאוד שאומר ארדואן על ישראל, על קבינט המלחמה, על נתניהו וההתנהגות של ישראל בעזה, ישראל הולכת לאפשר לו להקים בית חולים שדה בתוך רצועת עזה. להבנתי, זה יאושר בשבוע, שבועיים הקרובים. עכשיו ברשותך, מואב, גם עוד נקודה על מה שקורה בדרום הרצועה. לפני כמה ימים אליאור פרסם שיש תוכנית של חמאס להביא המוני עזתים לרפיח כדי לגרום למתיחות בין מצרים לבין ישראל. אבל בימים האחרונים היו גם דיווחים נוספים על כך שישראל עצמה, אגב, ויש גם מי שבקבינט המלחמה סבור שצריך לעשות את זה, שזה להביא עזתים באמת לאזור רפיח, להעביר אותם למצרים, וכך למעשה להיפטר מכמות העזתים שנמצאים בדרום הרצועה. אז היום גורמים מדיניים אומרים לנו בצורה חד משמעית, אין ולא תהיה
תוכנית להביא עזתים לאזור רפיח. לא מעוניינים במתחות הזאת מצרים יותר מזה. הם מוסיפים שיש שיתוף פעולה בין ישראל לבין מצרים כדי למנוע בריחה של פלסטינים, באופן לא חוקי כמובן, לאזור רפיח. אומרים לנו מואב, הקשר עם מצרים הוא חשוב מאוד מאוד, ואסור לשים אותו תחת סכנה כלשהי, במיוחד כשמדובר בהעברת פלסטינים לתוך מצרים, דבר ששמענו גם את הנשיא עבד אל-פתאח א-סיסי אומר ומתנגד בצורה חד משמעית. אז מבחינת ישראל אפשר להגיד אין ולא תהיה תוכנית כזאת. תודה סולימן. אנחנו מדברים בהמשך לזה ליאור הרבה פעמים על הרבה זמן על היום שאחרי, והיום אמירה מאוד מעניינת דווקא מכיוון הרשות הפלסטינית שאמורה בריאת חלק מהאנשים להחליף את חמאס. כן, תראה, מהשבעה באוקטובר הרשות הפלסטינית עשתה כמה צעדים מאוד תמוהים, נקרא לזה ככה, בלשון המתה, ביחס למלחמה ברצועת עזה, מבחינת האמירות שלהם, כאשר האחרונה שבהם מגיעה היום, מוחמד שטייה, ראש הממשלה הפלסטינית, אומר שהם לא שוללים שותפות עם חמאס ביום שאחרי בהנהגה, במושכות השלטון עצמם. בוא קודם נראה את הדברים שלו בראיון לרשת בלומברג, ומשם נמשיך, הנה. Hamas before October 7 is one thing, and Hamas after is another. It's a very good point. And so? And therefore, I think if they are ready to come to ground to an agreement and really accept the political platform of the PLO, accept the tools of struggle, because this is an important point of, sure. of difference between us and them. And then there will be a room for talk. Otherwise, it's just simply things will continue to be the same. על פניו, זה בעצם מקעקע את כל התזה שאומרת, אפשר להחזיר את הרשות, והיא פרטנר שישראל יכולה לסמוך עליו. תראה, הרשות, כמו שפתחתי ואמרתי, עסוקה בכל מיני אמירות מוזרות, ואני אגיד יותר מזה, בראייתי, הרשות הפלסטינית פספסה פה בענק מאז השבעה באוקטובר. קודם כל בזה שלא קם אבו מאזן מיד אחרי הטבח הזה, עמד ואמר מפורשות, תקשיבו חברים, אנחנו, הרשות הפלסטינית, זה לא הם, חמאס, שהוא אגב מתאב, אני רק מזכיר, זו לא דרכנו. אבו מאזן לא מאמין בזה. בוא, זה לא שאבו מאזן מאמין בלדווח אנשים ואזרחים, זה לא קורה, והוא לא עושה את זה. הוא לא עושה את זה, הוא מוציא כל מיני הודעות כאלו ואחרות, שני הצדדים, שוויון, עניינים, לא משהו מפורש. לאחר מכן, משרד החוץ הפלסטיני מוציא איזו הודעה על כך שמסוקים בכלל של צהל היו אלה שתקפו את החטופים והרגו בעצם אנשים על גבול רצועת עזה, ומסתיים באמירה הזאת של מוחמד שטייה. עכשיו, כשאתה סוכם את כל הדברים האלה ואת המצב של הרשות הפלסטינית, אתה מבין למה האמריקאים בעצם רוצים לקבל כאן אחרי השבעה באוקטובר, או אחרי סיום המלחמה, נאמר ככה, רשות פלסטינית אחרת לגמרי, רשות פלסטינית מודל 2.0, הרבה יותר חזקה, עם הרבה יותר שינויים פנימיים בתוכה, שלא מדברת בשתי שפות. אם היא רוצה לקבל חזרה את רצועת עזה, היא לא יכולה בעיניי לפחות להתנהג כמו שהיא מתנהגת. אגב, מואב, מעלה בהקשר הזה, כי אתה הזכרת את הקלש שאמור להיות בין ארצות הברית לישראל לגבי הלחימה, יש גם באמת קלש בעניין הזה. משמעית. המינימום שארצות הברית דורשת מישראל לגבי מי ישלוט ברצועת עזה אחרי המלחמה, לא פוגש את המקסימום שישראל מוכנה לתת. ביידן מדבר על להחיות את הרשות הפלסטינית ולהכניס לרצועת עזה רשות פלסטינית מיוחדת, חדשה. נתניהו, בהנחה שהוא יישאר בשלטון, אבל לא רק נתניהו, אומרים לא תהיה רשות פלסטינית בעזה אחרי המלחמה. כלומר, זה לא רק אבו מאזן, זה לא מוחמד שטאי, זה לא ג'יבריל ג'וב וכל הסדרה הבחירה של הרשות הפלסטינית. צריך למצוא כוח אחר. הם לא אומרים מה כן, אבל אני רוצה להזכיר שגם נתניהו אמר מה לא, וזה גם כוח בינלאומי שישלוט ברצועה. הם בעיקר לא אומרים מה כן. בינתיים, עד היום שאחרי, יש לנו חטופים בעזה, יש 137 כאלה. נופר משה, קודם כל, מה כרגע האסטרטגיה, המדיניות של משפחות החטופים? ראינו את הדיון המאוד מאוד יצרי בפגישה שלה עם חברי קבינט המלחמה. כן, אז נגיד שקודם כל הציפייה של משפחות החטופים היא יוזמה. הם מצפים לראות מתווה שיוצא ממדינת ישראל. הם רוצים שקבינט המלחמה יציע מתווה משלו. הם אומרים, אנחנו לא רוצים לראות את המתווה של סינואר, אנחנו רוצים לראות מה מדינת ישראל
מציעה, וגם הפעלת לחץ גם על המתווכים, גם על קטר וגם על ארצות הברית. בנוסף, למרות הפגישה המאוד מאוד טעונה הזאת, אנחנו שומעים דווקא קולות יותר מתונים כלפי הממשלה, גם תמיכה במבצע הקרקעי, בכניסה הקרקעית, וגם תמיכה במטרה של מיטוט שלטון חמאס. אז כאמור, התמתנות בקולות שיוצאים מהמטה, גם לאור באמת אותו שבוע קשה של שחרורים שראינו, משפחות החטופים מביאים הרבה מאוד תמיכה במדינה, אבל כן דורשים מתווה שמדינת ישראל תיזום בעצמה. כן, ואנחנו ראינו השבוע את סיפור העדויות על פגיעות מיניות בנשים הישראליות על ידי החמאס. כן מצליח, אולי קצת, לסדוק את חומת האדישות של הקהילה הבינלאומית. כן, אז נגיד שבאמת אנחנו מדברים על הסיפור הזה שמתחיל עם הגינוי הדי פושר באום לפגיעות המיניות שהיו בשבעה באוקטובר. זה התעלמות של הרבה מאוד ארגוני נשים. כן, נכון, ואחרי זה באמת אותו כנס של השגריר ארדן באום שמביא הרבה מאוד תעודה, וגם כתבה נרחבת בבי-בי-סי, אותו ערוץ שאנחנו זוכרים אותו, שסיקר את הטיל, את הסיקור השגוי שלו על הטיל של ישראל שירתה לבית החולים. אז כתבת תחקיר נרחבת, ובאמת שינוי בדעת הקהל ובסיקור של ישראל בנושא הזה. ובאמת עכשיו אפשר באמת לדבר על הרבה מאוד עדויות שממשיכות להגיע על מה שאירע בשבעה באוקטובר. עדויות רבות שמגיעות למטפלים ומטפלות שנמצאים גם עם הניצולים גם בקיבוצים וגם במלונות. ובאמת חשוב מאוד להגיד שרבות מהעדויות האלה לא הגיעו עדיין למשטרה, בגלל המראות המאוד מאוד קשים והמצב המאוד קשה של העדים. זה המצב שם. חומת השתיקה הזאת מתחילה להיסדק אולי מעט מדי, אולי מאוחר מדי. נופר, תודה בשלב הזה. חוזרים לרצועה, אל לב עזה. צה"ל, עם סיום הפסקת האש, החל לתקוף שוב בדרום הרצועה, אבל גם בצפון הרצועה הלחימה לא פסקה ואף החריפה, כשבמוקד עומדים מעוזי החמאס, מחנה הפליטים ג'באליה ובשכונת שג'איה. דניאל אלעזר, כתבנו, הצטרף שלשום לגדוד 50 של הנחל בקרבות העזים, שם, בלב ג'באליה. הנה. נשקים שלופים, הירי נשמע כאן בכל פינה. מעלית כאן קודקוד מוכנות שלך לגרמניה, אבא. אבל הירי פה לא פוסק. הלוקר כאן פרקוד, המשך את ההתקפה שלך הזאת. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. עכשיו, כרגע פה, אין איזה חשש למוקשים או משהו כזה? תמיד צריך להיות עם היד עד אופן, בכל המקום. איך זה קוראים עכשיו? תביאו גשר? מסתדרים הגשם כמה שאפשר. אמרים פתוחים, זה לא קל, אבל מסתדרים מה שיש. עזה. כן, שוב, עזה. מי חשב שנהיה פה כשרק לפני שבוע עוד הייתה הפסקת אש? אפילו חלק מהיחידות ניצלו את ימי ההפוגה להתרננות בחוץ, לחדש כשירות ואנרגיות, אבל אז כידוע הכל התפוצץ, והנה שוב הם כאן, נלחמים. תגיד, הם יכולים באמת אשכרה לצאת מכל חוב? גם עכשיו? כן. בדיוק כך. אנחנו מגיעים לג'באליה, אחד ממעוזי הטרור העיקריים של חמאס. עוד בתחילת הלחימה, מחנה הפליטים הזה היה מהמקומות הראשונים שהחל האוויר הפציץ, אבל גם בחלוף כחודשיים, המקום רחוק מלהיות סטרילי. ככה גם היה לנו בהתקנות הראשונה של הכוח. שמה? פשוט הופתענו. מחבלים, אחד הבניינים שפשוט ירו עלינו. הלכתם ככה כמו עכשיו? בערך. רק
קצת יותר משקל על הגב. ואז הם יוצאים פתאום מאחד המבנים ומתחילים לראות? נכון. בליווי המצולם הראשון מאז חודשה הלחימה, אנחנו מצטרפים לגדוד 50 של הנחל. בכניסה הראשונה הם לחמו באזור שתי והמרובע הביטחוני, ועכשיו הם אחראים על הגזרה הזאת. יש קרבות כל הזמן, חשוב להגיד גם יש אויב. יש גם אויב, לא סיימנו איתם עדיין. הם מתחבאים, אנחנו עובדים קשה כדי להוציא אותם החוצה, וברגע שהם יוצאים החוצה אנחנו הורגים אותם. אין כמעט בית שנותר שלם, הכל הרוס. בחלק היו ויש עד עכשיו פירים ותשתיות טרור. המשימה העיקרית פה לתאר את כולם עד אחרון הבתים. יש לנו פה מידע ואינדיקציה לפיר לוגיסטי של החמאס, שאנחנו עכשיו הולכים לתאר, למצוא אותו ולהשמיד אותו. המבנה שאנחנו נמצאים בו, המבנה של בחיר חמאס, להביא לפה תכף את ה-D9 שייתן פה עבודה. אנחנו ננתק מפה מגע ונפוצץ את המבנים האלה, זה לא מבנים שצריכים להישאר עומדים. הפגזה שלכם? כן, זה בעצם אחד האיתורים, זה איתור בית שבבסיסו אנחנו יודעים בצורה יחסית ודאית שיש פיר, אחד הפירים הגדולים פה במרחב. בתוך הבית הזה שקרוב אלינו פה. בדיוק, בתוך הבית הזה. על הגדוד מפקד סגן אלוף תומר. הוא רק בן 34, הוא כבר אחראי על מאות חיילי חיר שנלחמים יום ולילה. בכל בית שנכבש, אחד החדרים הופך לבית הזמני שלו, משם הוא מנהל את הלחימה, ובתוך פחות מיממה ממשיך לבית הבא, בית בית, במקום הצפוף ביותר בעולם. זה הבית החדש שלך. חצי משרד וחצי חמל. אנחנו משתדלים לא להיות פה יותר מ-24 שעות, אבל... אין כמעט איתור או בית שאנחנו נכנסים לתאר, ואין שם כמויות של אמל"ח. אנחנו כבר לא סופרים את כמות הנשקים וכמות האמל"ח שאנחנו מוצאים פה במבנים. הבתים האלה היו מוכנים וערוכים היטב ללחימה, איזה בתים, כמו שאמרתי, פרטיים. ואני אגיד יותר מזה, כשהיינו במרובע הביטחוני, גם במרחב בתי הספר במרובע הביטחוני, וגם אפילו 200-150 מטר ממרפאה של אונרה, גם פירים, פירי לחימה, גם אמצעי לחימה רבים, אני אומר מטילים ארוכי טווח, ועד מטולי RPG וכל הבא ליד. אתה יודע, אז מה שאתה אומר זה מחזק את זה, שהרבה אומרים, העזתים פה שחיו פה, הם לא תמימים, הם בעצמם מחבלים לפי מה שאתה מתאר, כי מי שמרשה להכניס הביתה ושיהיה פה אמל"ח ושמחבלים יבואו וישגרו מפה, כן. ייקחו מפה נשק, הוא מחבל לכל דבר. תראה, בראייה הזאת קשה לי להתווכח למשפט שאתה אומר. אנחנו נמצאים עכשיו בבית של בכיר בחמאס שהצבא השתלט ומכאן מנהל את החמאס. והנה אפשר לראות כאן את הג'קוזי המפנק שהיה כאן לבכיר חמאס. כך נראה הבית שלו. אני צופה פה על המרחב יעדים של חמאס. נותן עיניים לגדוד. באמת אם יש מחבלים או משהו, מטרות, אתה רואה את זה כרגע? יש לי פה מחובר למערכת נתונים שמעלים לה מטרות של הגדוד. אני בסדר. מטרות של החטיבה. נתראה בעזרת השם בקרוב. ואני יכול לתצפת שאין המטרות ואין הכוחות שלנו. להכווין אש. כי אתה יודע, התחושה בציבור שאתם תוקפים ומחסלים והורגים, והנה הם משגרים, הם על הרגליים, הם לא נופלים, אז מה, הם היו כאילו בכמויות כל כך גדולות, או ש... יש המון אויב בשטח, אנחנו יום מאוד חסלים חוליות מחבלים. יש המון, וזה הרבה עבודה שצריכים לעשות. כרגע, אתמול חוליית אויב על המסגד עצמו, במהלך כיבוש של המרחב הדרומי לנו, מתוך המסגד. נורו מספר רב של RPG וירי נקה לעבר כוחותינו. אנחנו במהלך הכיבוש היום רוצים לוודא שלא מבצעים ירי יותר במסגד הזה. כרגע מבצעים עליו פגז נוסף. כרגע המסגד צופה עלינו, אנחנו מבצעים. אתר השי, מסגד, בוא. האויב מתבסס בשתי מקומות, הוא אוהב שתי מקומות מאוד. הוא אוהב מסגדים
והוא אוהב בתי ספר, והוא אוהב מקומות גם למרחבים של בתי חולים. לא סתם. לא סתם, כי הוא יודע שצהל, בדרך כלל, בסדר, במקומות שבהם המקום מאתגר אותנו, כמו הפצצות לתוך מחיל האוויר, אז מאוד מאוד קשה לנו לפעול מהאוויר למרחב בתי חולים. זה בעצם מיסוק של הטנק. הטנק בעצם יכול להוציא אשן כדי למסך שאותנו החירניקים לא יראו. בסדר, הוא בעצם מסתיר לאויב או למרחב האויב אותנו, שנוכל לדלג את מי לפני שלנו. מתחילת הלחימה בעזה נהרגו במהלך הקרבות 104 חיילים. למרבה המזל, הגדוד של תומר לא איבד אף אחד מלוחמיו, אך החטיבה עצמה עדיין כואבת את נפילתם של מפקד החטיבה אלוף משנה יונתן שטיינברג ומגד הסיירת סגן אלוף יונתן צור, שנהרגו ב-7 באוקטובר. הביטחון שלי גם, כמגד, בגדוד, באנשים סביבי, היא גבוהה מאוד. האם לא יכול להיות עכשיו איזשהו אירוע, או שבמהלך הלחימה גם לא חווינו אירועים של חללים ונפגעים? חווינו לא מעט. ותמיד מייצר איזשהו ככה טיפה הקפץ בבטן לפני שאתה נכנס לפעם הראשונה. הדבר הזה עובר יחסית מהר מאוד, בסדר, אחרי שאתה מבין עם איזה עוצמה הצהל נכנס לכל מבצע כזה, בכל לחימה. ואי אפשר בלי להזכיר את החטופים הרבים שעוד מוחזקים לא רחוק מהם בשטחי הרצועה. אתה יודע, שמענו את משפחות החטופים שאומרים, צבא מפגיז ותוקף, ויש חטופים, לא יודע אם כאן, אבל קרוב בח'אן יונס. זה עובר לכם בכל רגע בראש לפני כל מה שנקרא לחיצה על הכפתור? אז אני אגיד שבקשתי לא לסגור את זה, כאילו לא לדבר על הנושאים האלה, אני אסגור ואני אגיד לך את הדברים, מתנצל. בתחושות מתנצל שלי. בסדר, אבל אני אגיד שכאיש צבא, כאיש צבא יש לי משימה ואני מקבל אותה. בסוף אנחנו נעים לבצע, אני מקבל אותה, אני מקבל את גבולות הגזרה שלי לביצוע, ואני ניגש לעשות את העבודה, בין אם זה עכשיו לקחת ולכבוש איתורים ולשמיד אויב, בין אם זה לעשות כל משימה כזו או אחרת. כל מה שקשור מסביב לזה הוא חשוב ומהותי, אבל שוב כמו שאמרתי, אנחנו פה בנפת ג'לבליה ועזה, מדליקים נרות חנוכה, גדוד 50. בעזרת השם, נגיע, ננצח את חמאס, נחזור הביתה. בעזרת השם, גם פה לניסים, נחזיר את כל החטופים הביתה, ושלום. אמן. ונחזיר את חמאס עד כלותם. אמן. אמן. וניגש להדקת הנרות. על החמישים! על החמישים! על החמישים! על החמישים! ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן! יש משהו סמלי, סוג של סגירת מעגל אולי, שאת חג החנוכה, חג האור והתקווה, הלוחמים עושים כאן, על אדמת עזה, בבית של בכיר חמאס, אחד מאלה האחראים לפשעים המתואבים. ושם תודה לזבח ולחים הזה. בפורים גם נהיה פה? כמה שנדרש. אה? כמה שנדרש. מקווה שלא אתה עובד. מקווה שלא, אבל כמה שנדרש. בנו כשם תודה. ג'באליה, השבוע. כך זה נראה שם. כך זה גם ממשיך להיראות כנראה. קרמלה מנשה, אנחנו אלייך עם הסיפור הבא. מדברים הרבה בשבועות האחרונים על תפקודו של ראש אמ"ן אהרון חליבה, כמי שעמד בראש המערכת שכשלה מלהתריע, ואת מביאה דברים שאומר עליו
מי שהחליף, היה קודמו בתפקיד. בשיחה פרטית, ראש המכון למחקרי ביטחון של אוניברסיטת תל אביב, ה-NSS, תמיר איימן, האלוף, לשעבר ראש אמן, וזה מה שהוא אומר בעצם על מחליפו, אהרון חליבה. הוא נשאל. הוא... הנה, אנחנו רואים על המסך. כן. ראש אמן... מישהו... אני חושב ראש אמן היוצא על מחליפו חליבה. המלצת, אומר האדם, לאותו עולה ראש המכון, תמיר היימן. תמיר היימן. המלצת למנות את מחליפך למרות שידעת שהוא בעייתי ביותר בפיקוד. הוא למד ממך כנראה לזלזל עצוב ביותר. והיימן עונה לו, אתה לא מכיר אותי כי כלל יסוד אצלי לא לזלזל. לא באנשים ולא במשימות. אני ממש לא המלצתי על אהרון חליבה. לא שאלו אותי, ואם היו שואלים אותי, הייתי מתנגד. דברים לא פשוטים שאומר ראש אמן לשעבר, שסיים את תפקידו, מי שהחליף אותו זה אהרון חליבה, והוא אומר דברים להערכתי, שלפחות מעוררים עניין. פנינו לתמיר איימן ולא קיבלנו שום. בחר לא להגיב? בחר לא להגיב. אני חושבת שאלה דברים חשובים. בכל זאת מדובר בראש המכון למחקרי ביטחון. אוקיי. מי שהיה ראש אמן על מחליפו. תודה, קרמלה. אנחנו רוצים לחזור לטרגדיה של משפחת אייזנקוט, לטרגדיה של גדי אייזנקוט, שהוא ובני משפחתו הביאו היום למנוחת עולמים את בנם הצעיר גל מאיר אייזנקוט, שנפל אתמול בקרבות בעזה, בן 25, היה לוחם במגלן, ועכשיו בחטיבה 551, ונדמה לנו שהמוות הזה נגע בלב של כולם, הכאב לא שונה, בין הורים שקולים, אבל בגלל היותו של אייזנקוט סמל, מייצג של אתוס, אדם שאנחנו כאילו מכירים, הכאב הזה היה גדול מאוד. נדב פדן, קודם כל, שירתת אותו, הכרת אותו. מה אתה יכול לספר על המפגש שלך איתו, על האדם שהיה, גדי אייזנקוט, איך שהכרת אותו? אדם שעודנו. האדם שהיה כמפקד, כמובן, התכוונתי. גדי פיקד עליי בתפקידים רבים תוך כדי השירות. ובשונה מהרבה מאוד מפקדים שאני מעריך אותם מקצועית, הוא אחד היחידים שאני יכול להגיד שאהבתי אותו. מה היה בו שהגרם לך לאהוב אותו? אהבתי אותו כי הוא היה ישר דרך, פי וליבו אחד, עם אומץ לב, גם מקצועי וגם חברתי, שידעת תמיד, גם שאתה מסכים איתו וגם שלא, שהוא אומר את האמת האמיתית שלו, והוא אומר אותה מתוך אהבה לארץ וגם לאנשים שתחתיו. כן, לכן נדמה לי הוא זוכה לאהדה רבה. הבן שלו נפל בעזה, ושוב, תשומת הלב קשורה גם לתפקוד הנוכחי שלו. בסופו של דבר הוא יושב בקבינט, הוא זה שמחליט לשלוח את הכוחות לעזה כשהוא יודע שהבן שלו ביניהם. על הקונפליקט הזה, או על המצב המאוד מיוחד, מוזר, אולי קשה, בגלל זה אולי אנחנו, הלב שלנו יוצא אליו הערב. בטוח שכמו כל אב, משפחת אייזנקוט כולה כואבת את אובדן גל, זיכרונו לברכה. וכאב, כמו כל אב, אני מניח שהוא עצוב ומתאבל, ואני רוצה לשמור את... האבל שלהם כאבל עם משפחתי ואינטימי. אני בטוח מהיכרותי עם גדי שחוסנו המנהיגותי אפשר לו, גם כשהוא יודע שהבן שלו נמצא ברצועת עזה ומסכן את חייו, לקבל החלטות שהוא רואה טובת המדינה לנגד עיניו לפני כל עניין אישי אחר. זה האדם שאני מכיר. אני מכיר אותו ממבחנים לא מעטים, ומעולם ולעולם הוא התנהג באופן הזה. ולכן הערכתי הרבה אליו. קרמלה, זה משהו שמאפיין בכלל את המקום שבו אנחנו חיים. מקבלי ההחלטות, הקצינים הבכירים, הם גם אבות לילדים שהם חלק מהצבא שנשלח על ידי אותם אנשים. הוא לא הקצין היחיד
הבן שלו נופל, כשהוא בדרגה כל כך בכירה. Mm-hmm. אנחנו מכירים הרבה מאוד גנרלים, גם רמטכ"ל וגם משנה מנכ"ל משרד הביטחון, מפקד חיל האוויר, וגם אנחנו זוכרים שורה של אלופים ותתי אלופים רק במלחמה הזאת, שבנם נפל כשהם בתפקיד או שהם היו בתפקידים מאוד בכירים. יש כאן, אין ספק שאלה, מה שעולה זה בעצם הערכים שעליהם גדלו, הדוגמה האישית שהם קיבלו מהבית, הם ברור להם מגיל מאוד מאוד צעיר איפה הם צריכים להיות ואיפה להתייצב. אני זוכרת שפגשתי פעם את אלוף צפון, שהיה, בן שלו היה ביחידה מובחרת, שפעלה בצפון. ואמרתי לו, תגיד, איך אתה יכול לאשר את, את התוכניות, כן. את המבצעים, כשאתה יושב בתוך הבור בפיקוד צפון, עוקב אחרי הבן שלך, שהולך לפעילות הכי מסוכנת בעולם. אמר לי, אני רועד. אני רועד לא רק בגללו, אני רועד בגלל כל החיים. ואתמול נפגשתי עם האלוף, אלוף בצהל, לשעבר, שהיה מפקד חטיבה 500, בן 88, איש שריון ותיק. הבן שלו, סגן אלוף, היה בנתיב העשרה, והנכד שלו נרצח בזיקים. ואתה מסתכל עליו, והוא אומר, שוב, הבן שלי צריך היה להיות שם. הנכד שלו נראה, הוא אומר לי, הוא היה צריך להיות ביחידה מובחרת. אלה האנשים, זאת המהות שלהם, זה הבית שהם גדלו, אלה הערכים שהם ינקו מגיל צעיר. את יודעת מה הכי נגע לליבי היום בדבריו של גדי אייזנקוט? הכל נגע ללב, אבל הוא אמר באיזה קטע שהם היו בטיול בפורטוגל עכשיו, ובאחת שיחות הנפש שלהם, גל אמר לו, אבא, לא היית איתי מספיק כשהייתי ילד. ואולי יותר מהקושי של חייל שאבא שלו צריך לשלוח למשימות, המחיר שמשלמות המשפחות האלה, שהאבות הם משרתים בקבע, והוא היה זמחת גולני כשהוא נולד. נכון, הוא היה בבית. ממחת, למפקד אוגדה. לא היה בבית, תשאל את פדם, אתה היית בבית, אתה גדלת את הילדים שלך בכלל? עכשיו תסתכל עליי ותגיד את האמת פעם בחודש. אשתי היקרה גידלה את הילדים לבד בגבורה רבה מאוד. וגם אני שמעתי את זה מילדיי. אז הנכדים, אז אתם אחר כך מפצים עם הנכדים, אמרו לי. אני מאוד מקווה שזה יגיע בקרוב. חלק מניסי החג הזה. התחושה הזאת היא באמת תחושה קשה, שלא הייתה עבורם ברגעים משמעותיים בחייהם. תחושה של חלל, של חוסר, ואולי זה הרגשות אשמה הכבדים ביותר שכולנו, אנשי הקבע, נושאים בתוכנו. תחושה הזאת שלא היינו עם הילדים ברגעים המשמעותיים בחייהם. זה כן. מה שאמרתי, תת-אלוף אריה קרן, בן 88, בדיוק זה הסיפור של החיים שלהם. מחת במבצע מפקד במבצע קדש, מחת בששת הימים, ביום כיפור, מאבד את הנכד שלו, והבן שלו נלחם, מאבד את הנכד שלו שנרצח בזיקים, והבן שלו, סגן אלוף, ממשיך להילחם בנתיב העשרה ככיתת כוננות. כן, זה מייצג את האתוס, חברה צריכה אתוסים, זה האתוס שלנו, ולכן אולי כל כך התרגשנו ממה שעבר על גדי אייזנקוט, שעמד בצמתים האלה בדיוק. משה שטיינמץ, שבת שלום. שבת שלום. חוזרים לכאן ועכשיו, או יותר נכון לכאן לפני שבוע, לאותו פיגוע בכניסה לירושלים, שבמסגרת ניטרו למחבלים, נורא ונהרג גם יובל קסטלמן שבא לנטרל את אותם מחבלים. התפתחות מאוד משמעותית היום בסיפור הזה. כן, כאשר התביעה הצבאית מבקשת ומקבלת גם את אישור משפחתו של קסטלמן וגם צו מבית המשפט, ופותחת את קברו שבוע אחרי שהוא הובא למנוחות, וביום ראשון גופתו של קסטלמן תנותח במכון לרפואה משפטית.
בעצם התברר שמה שטענה המשטרה על כך שבבדיקות בבית החולים עלה שכל הכליים יצאו, נכנסו ויצאו, ואין כליים בגופה, לא לגמרי מדויק, כי הסיטי אומר שיש משהו, אני לא יודע בדיוק מה לפרש את המינוח הרפואי, אבל יש משהו, ואנחנו נגלה ביום ראשון מה זה בדיוק, וצריך לחדד שהשאלה העיקרית שעליה מצביע השבוע בית הדין הצבאי ביחס לזה שהגופה לא נשלחה לנתיחה. אני אותך, משה, רק כדי לומר שעכשיו אנחנו רואים התראות על שיגור רקטות אל תלמי יפה באזור הדרום. בינתיים זה היישוב היחיד שמופיע בהתראה של פיקוד העורף על המסך. קצת אחרי השעה 9, לאחר יום מרובה שיגורים, גם עכשיו, ירי מרצועת עזה לעבר ישראל אל היישוב תלמי יפה שבדרום. בינתיים זאת ההתראה היחידה שמופיעה כאן באזור הצפונית לרצועה. אנחנו כמובן מקווים שלא יהיה שום נפילה או נזק בישראל. נמשיך לדווח. משה, בוא תשלים רק את הדיווח. כן. בית הדין הצבאי אמר שהנתיחה, אם הייתה ותהיה ביום ראשון, תתרום לשאלה העיקרית. האם קסטלמן נפגע את הפגיעה הקטלנית בשלב שבו הוא נחשד כמחבל בתחילת הפיגוע, או בשלב שבו גם אם הוא היה נחשד כמחבל, הוא כבר מרים ידיים ואסור לראות בו. ועל זה יכול להיות שתהיה לנו תשובה בנתיחה, וצריך לומר שלהחלטה אם להעמיד אותו לדין זה כנראה לא ישנה, אלא את השאלה באיזה סעיף להעמיד אותו, אם מסעיפי ההריגה או איזשהו סעיף נמוך יותר של שימוש רשלני בנשק. אני רוצה להראות לך עכשיו, מואב, את המזכר של ראש צוות החקירה במשטרת ירושלים, שמקבל את ההחלטה בשבוע שעבר לא לשלוח את גופתו של קסטלמן לנתיחה. הוא מנמק שם בתשעה סעיפים מדוע. ניתן לך כמה מהם. הסעיף הראשון, כל האירוע מצולם ומתועד. הסעיף השני, החייל היורה, פריג'ה, קושר את עצמו לירי. הסעיף השלישי, 9 שעות ניתוח בבית החולים שערי צדק, לא נמצאו כליים בגופתו, וכאמור, עכשיו מתברר שזה לא לגמרי בטוח שזה נכון. ועוד סעיף מעניין, סעיף מספר 8, שהוא אומר, נרצחים בפעולות איבה, בדרך כלל לא נשלחים לניתוח, 3 הרוגים אחרים באותו פיגוע לא נשלחו לנתיחה, ומשום מה, המשטרה עדיין צריכה לספק תשובות, התייחסו לקסטלמן, למרות שהיה ברור שזה אזרח שניסה לנטרל את המחבלים, התייחסו אליו כאל נרצח בפיגוע. ניתן את תגובת המשטרה. החלטה על אישור קבורה ניתנה בהתאם למידע הרפואי מבית החולים, ונוכח יתר ממצאי החקירה שהיו באותה העת, בניגוד לטענות כזב בנושא הכלים, טרם בוצעה נתיחה וטרם התקבלו ממצאים. כמו שאמרנו, הגופה תנותח, והשאלה שנקבל עליה תשובה בנתיחה תהיה קשורה בעיקר לסעיף האשמה, אם יוחלט להעמיד את אביעד פריג'ה לדין. תודה רבה, משה שטיינמץ. דיברנו לפני 2 דקות על גל מאיר אייזנקוט, שהובא היום למנוחות. לצערנו, הוא לא היה היחיד שנפל בימים האחרונים. בזה אחר זה הובאו היום עוד 3 לוחמי צהל למנוחת עולמים, לאחר שנפלו ביממה האחרונה בקרבות ברצועה. אורלי אלקלאי עם הסיפורים שמאחורי השמות. מדינת ישראל נפרדת ממיטב בניה. הבוקר בהר הרצל הובא למנוחות רב סמל ראשון במילואים אייל מאיר ברקוביץ', בן 28 במותו. אני מצדיע לך, אייל, על עוז הרוח, על הרעות, על ההקרבה שאין למעלה ממנה. אני מצדיע גם לכם, משפחה יקרה, על האדם שגידלתם. אייל, לוחם בגדוד 699 בעוצבת חצי האש, נפל בקרב אתמול בצפון רצועת עזה לצידו של גל אייזנקוט. חבריו ובני משפחתו סיפרו על אייל שלהם, בעל ההישגים והכישורים, שתמיד נשאר צנוע. כבר תכננו מה נעשה ביום שאחרי המלחמה הזאת, איך נחגוג את החברה שלך בבית היחד עם היום נישואים. ויש לי עוד כל כך הרבה רגלות ממך. זה מוקדם, אייל, זה מוקדם לי מדי. בבית העלמין בטבריה הובא למנוחות רב סמל מתקדם במילואים קובי דבש, בן 41, לוחם בשריון, שנהרג בקרב בדרום הרצועה. קובי נשוי לכינרת ואב לשלושה ילדים, שהקטנה מהם רק בת 7 חודשים. בשבת השחורה גויס בצו 8. לכולם היה ברור שקובי יהיה הראשון ביחידה. בבית העלמין בקיבוץ גשר עזיב ליוו למנוחות חברים ובני משפחה את אייל אוזן, בן 54, האזרח הרביעי שנהרג בגבול הצפון מתחילת המלחמה.
אייל נהרג מפגיעת טיל נונטט של החיזבאללה, בעת שנסע במטע התפוחים שלו ליד המושב מטת בגליל המערבי. הוא היה איש של אנשים, והוא גם היה איש של אדמה. הוא נולד בנטועה, והוא היה חקלאי בנשמתו. היישוב כולו והחברים באבל כבד. קיבוץ גשר הזיב לא נכלל בצו הפינוי. אייל עזב את הקיבוץ עם רעייתו ושלושת ילדיהם לחיפה, ולאחרונה שבו לקיבוץ. אי אפשר להפקיר את המשק, אמר, ומדי יום המשיך להגיע לטפל במטעים ובלול. חקלאי בנשמה. יהי זכרם ברוך. אנחנו רוצים לחזור לשטח, לראות מה קורה בדרום, בעוטף, שם גם היום היו מטחים ונפילות. לפני 2-3 דקות עוד התראה על שיגור מהרצועה אל אזור עוטף אשקלון, הייתי אומר, הדס, מה המצב? נכון, אל עבר תלמי יפה, נכון לכרגע אנחנו לא מדווחים מהירי הזה לעבר תלמי יפה על נפילות או על נפגעים, זה ירי שהתבצע כבר לפני בערך כ-4 דקות. אבל כן, אנחנו רוצים להתייחס מואב לעובדה שהיום אחרי 63 ימים בצבא מעדכנים את בני משפחתו של איתן לוי בן 53 מבת ים שהוא אינו בין החיים, הוא הוגדר חטוף, חטוף נהדר, והיום בצהל מודיעים בעצם לבני משפחתו שיש ממצאים מודיעיניים שהוא אינו בין החיים, גם ממצאים מודיעיניים בין היתר סרטון ותמונה, וזה קורה בעצם כאמור 63 ימים מאז השבת השחורה. באותו שבת שחורה איתן לוי בן 53 מבת ים, נהג מונית, הסיע לקוחה מראשון לציון לעבר קיבוץ בערי. אחרי שהוא כבר הגיע לבערי, הניח ככה, הגיע עם הלקוחה ועשה את דרכו כבר חזרה, הוא הרים טלפון לבני משפחתו, סיפר להם ככה על הטילים הרבים ועל כך שהוא מפוחד. הוא שוחח איתם בטלפון, ותוך כדי השיחה הוא אומר להם גם שהוא מפוחד מהטילים, ואז הם מתחילים לשמוע בזמן שהשיחה פתוחה והוא מנהל איתם את שיחת הטלפון הזאת, קריאות על הוואקבר של המחבלים שהשתלטו לו על הרכב בפתאומיות בכביש 232 כשהוא עושה דרכו חזרה הביתה. הוא צעק להם שקופצים לו על הגג, ואז המחבלים השתלטו לו על הרכב, הזיזו אותו ככל הנראה למושב האחורי. כל זה כשבני המשפחה שומעים בשיחת הטלפון את האירוע הזה קורה, הם גם שומעים יריות. כעבור בערך זמן קצר הם כבר לא שומעים את הקול שלו, אבל למעלה כמעט שעתיים בני המשפחה מעידים שהקו נשאר פתוח, והם שומעים שיחה, את השיחה בערבית של המחבלים שבעצם גנבו את הרכב ביחד עם איתן ככל הנראה בתוכו לעבר הרצועה. צריך לומר שרק לפני כשבועיים בצבא מעדכנים את בני משפחת לוי שהטלפון שלו, שמכשיר הטלפון שלו הוא כאן ברצועת עזה, אבל הם לא יכולים לומר אם הוא חי או מת. עד הבשורה מאוד קשה היום. היום בנו היחיד קרי קדיש, הם התחילו לשבת שבעה, והם מקווים אולי, אנחנו ראינו לא מעט בתחילת המלחמה הזאת, גם נגדיר זאת טעויות, מישהו גדר חטוף, לעתים מצאו ויתרו אותו, עדיין במשפחה מחזיקים איזשהו תקווה, איזושהי תקווה קטנה שאולי הבשורות הקשות האלה השתנו, אבל כאמור עוד בשורה קשה היום שמקבלים כאן, מקבלת כאן משפחה בישראל של איתן לוי, בן 53 מבת ים. בשורה קשה אכן. תודה רבה לך, הדס, על הדיווח הזה, ונקווה באמת שיהיה המשך ערב שקט גם בדרום. התראה לפני כמה דקות, אין נפילות בישראל. שלום סזנסקי, שלום שוב, שבת שלום. דיווחת בתחילת המהדורה את הכותרת ההיא, בור תקציבי שיביא לצורך בקיצוצים נרחבים בשביל להשלים אותו. איפה זה עומד? מה אנחנו צפויים לראות בחודשים הקרובים, ובעיקר ב-2024? נכון, אז זה צפוי לקרות אותו, כי מיד אחרי שיאשרו את תקציב 2023, חייבים להביא קודם לממשלה, אחרי זה לכנסת, תקציב 2024, זה חייב לקרות בתוך, כמה נשאר לנו הצפחות? בתוך שלושה שבועות, כי השנה מתחילה. ואנחנו רואים את נתניהו וסמוטריץ' מעבירים מסרים של לא חסר כסף, הכלכלה בסדר, בעזרת השם וכל מיני דברים כאלה. זה הגדרתית לא נכון, בוודאי שחסר כסף. יש פה מלחמה שתעלה 200 מיליארד שקל, 200 מיליארד שקל שלא מתוקצבים בשום מקום, בוודאי שהכסף הזה חסר. את רובו ילוו, כלומר יגדיל מאוד את הגירעון, אבל עדיין
צריך להביא את היתר מאיפשהו ולשדר לשווקים שאנחנו רציניים בשינוי סדרי עדיפויות. לכן, בדרג המקצועי במשרד האוצר הזאת, לא הגיע לשר, מגבשים חבילת קיצוצים ומיסים עצומה בהיקפה, בערך 19 מיליארד שקלים ב-2024, רמזים לכך היו כבר בוועדת הכספים השבוע בכנסת, כשעל הכוונת גם צד ההכנסות, שזה מיסים, וגם צד ההוצאות, שזה התקציב עצמו. נתחיל מצד המיסים. לא מתוכננת כרגע, ככל שאני יודע, העלאת מיסים פרסה, כי זה פשוט ידכא עוד יותר את הפעילות הכלכלית, שגם ככה נמצאת על סף מיתון, אבל יש שורה של פטורים ממס שבדרג המקצועי היו בכל מקרה רוצים לבטל, וזו פשוט הזדמנות לעשות את זה. הכסף הגדול נמצא בפנסיה, אנחנו... אוקיי, בואו נתחיל מהגזרות התקציביות, כי זה אנחנו רואים עכשיו על המסך. זה בצד התקציב, גם קיצוצי שכר במגזר הציבורי, משהו שההסתדרות תתנגד אליו. סגירת משרדי ממשלה, משהו שהשרים יתנגדו אליו. קיצוץ בקצבאות הילדים, משהו שחרדים יתנגדו אליו. וקיצוץ תקציבים רוחבי למשרדי ממשלה, אבל בעיקר במשרד התחבורה, שם נמצא הכסף הגדול בפרויקטים תשתיתיים. בצד המיסים, אם נסתכל בצד השני, אז אנחנו מדברים על שורה של פטורים ממס שבמשרד האוצר היו שמחים לבטל. אתה רואה שהכסף הגדול מאוד נמצא בחיסכון הפנסיוני, המדינה מעודדת אותנו לחסוך לפנסיה. בדרך כלל, זה כבר קרה פעמיים, מקצצים קצת בפטור ממס לעשירונים העליונים. עכשיו, עשירונים העליונים זה נשמע כמו עשירים, זה לא. זה אמא שהיא מנהלת שיווק ואבא שהוא מורה ביסודי. בסדר? זה העשירים פה, עשירון 9 ומעלה. אולי גם ייגעו בקרנות ההשתלמות, אולי ייקחו נקודות זיכוי להורים, זה ליאל קייזר כבר דיווחה השבוע, אולי אנשים יתחילו לשלם מס על כך שהם מזכירים דירה, וגם יש את המעם הזה, את הפטור ממעם על קניות באינטרנט, עד 75 דולר, הישראלים אוהבים אותו מאוד, משתמשים מאוד, מביאים המון דברים מחול, באוצר רוצים לבטל את זה כבר שנים, יכול להיות שזאת תהיה שעת הכושר שלהם. אני אתן לך ספוילר, סמוטריץ' לא יזרום עם הכל. שר האוצר לא יזרום עם כל הדברים האלה, כי הוא לא רוצה לריב, לא עם ההסתדרות, לא עם החרדים, לא, בטח לא עם שרי המפלגה שלו. ולכן השאלה פה, איפה תהיה המנהיגות של שר האוצר ושל ראש הממשלה? האם הם ישדרו לשווקים? אנחנו לא מסוגלים לעשות שינוי בסדרי עדיפויות. אלא בבעלה בוא נדבר 200 מיליארד שקל. אם כן, המחיר שזה יהיה מאוד מאוד גבוה. מה זה אומר מחיר גבוה? רק תגיד לצופים. זה אומר עוד כמה מיליארדים כל שנה שאנחנו נצטרך לשלם רק על תשלומי ריבית. זה כסף שלא ילך לחינוך, לא ילך לבריאות, לא ילך לצהל, לא ילך לשום דבר, ילך לפח. בסדר? בתשלומי ריבית. ויותר מזה, אם אתה רואה שבסופו של דבר אנחנו הולכים לשם, כלומר אין קיצוצים, יאללה בוא נדווה את הכל, זה העיתות הטוב ביותר שאנחנו בדרך לבחירות. כי פוליטיקאים לפני בחירות לא מקצצים. אם חושבים שהבחירות עוד רחוקות, הם יקצצו ואחרי זה יסבירו לציבור שזה היה הכרחי וכו' וכו' וכו'. אם לא מקצצים, יש בחירות, אבל אתה תראה שסמוטריץ' לא יזרום עם כל התוכניות של הדרג המקצועי. עוד מילה אחת בכל זאת, שאול, אתה גם מסתובב בארצנו, פוגש הרבה מילואימניקים בעלי עסקים. כן. והתחושה שאני שומע, ובטח גם אתה, שיש בעיה עם התגמול לאנשי המילואים. יש בעיה. יש בעיה. בוא נבהיר את זה. א', יש פה שכירים ויש פה עצמאים, הם לא מקבלים את אותו התגמול. בשנה רגילה, גם ככה מעט מאות אנשים עושים מילואים. אנחנו מדברים על בין 1% ל-3% מהאנשים שעושים מילואים, והם גם ככה מרגישים שהם נדפקים, אבל אתה יודע, זה ממד השליחות, הם עושים את זה בכל זאת. כשזה בין שבועיים לחודש בשנה, לא נורא. הם מחליקים את זה. אבל כשזה נהיה חודשיים, רק עכשיו, יש לנו עוד חודשים ארוכים, זה בעצם כמו להתגייס מחדש לצבא, זה מה שזה. אז איפה הבעיה במהותה? אנשים מרגישים שהם מתחילים להיות לא מתוגמלים כראוי. דבר ראשון, עצמאים. חישוב ימי המילואים לעצמאים הוא משונה. הוא לא נעשה בממוצע על 12 חודשים בשנה, אלא רק על הזמן שבו הם היו עצמאים. עכשיו, אם בן אדם היה, לא יודע מה, 3 חודשים עצמאי, ואז פתאום התגייס, ועכשיו הוא יהיה 9 חודשים בצבא, הוא יקבל תגמול לפי השלושה חודשים האלה, אבל כאילו זה מתפרס ל-12 חודשים, זה יהיה תגמול מאוד מאוד נמוך. זו הזיה מוחלטת, והם אומרים, לא, הלו, כאילו, אנחנו עובדים פה, אתם צריכים לתגמל אותנו על זה. זה דבר ראשון. דבר שני, לא מתגמלים אותם, לא את השכירים ולא את העצמאים, על סופי שבוע והלילות. אז עכשיו שוב, כשזה חודשיים, חודש בשנה ניחא, אבל כשבמשך חודשים, אנשים 24/7, מחרפים את נפשם, יש פה בעיה, זה לא יכול להיות רק התגמול הזה, ותוסיף לזה עוד מימד, יכולים להיות כתף אל כתף אנשים שאחד הייטקיסט והשני עובד שכר מינימום. זה יקבל 5,600 שקל וזה יקבל 40,000 שקל. אבל הם עושים את אותה עבודה עכשיו. ויכול להיות שהוא בשכר מינימום בכלל מפקד על הוא על 40,000. שוב, בשגרה ניחא. אבל כשזה כל כך ארוך יש פה בעיה. והדבר האחרון, המעסיקים צריכים לשאת בעלות של הסוציאליות. המילואימניקים בדיוק מקבלים רק את השכר ברוטו, כל ההפרשות לפנסיה, זה המעסיקים משלמים. בשגרה הם סופגים את זה, אבל עכשיו אנחנו מדברים על מיליארד שקלים בחודש, וזה עוד חודש ועוד חודש, על עובדים שלא נמצאים בעבודה. המעסיקים אומרים, איפה הכסף? תביאו לנו מקופת המדינה. מילה אחת אני לא מוותר. כן. אבל מילה, בבקשה. היטבת להגדיר את הבעיה, להציג את הבעיה, יש לזה קשב בממשלה, כן. במשרד האוצר.
לפחות מבינים שיש בעיה, לעשות משהו? במשרד הביטחון זה בסוף מגיע מכספי תקציב הביטחון, ושם בכל מקרה תהיה הגדלה משמעותית. עובדים על כל מיני דברים, כבר הגדילו קצת את התגמול העצמאים, יש איזה בונוס של 25%, אבל מבינים שם שהם יצטרכו לעשות הרבה יותר. וזה מתחבר לאייטם הקודם, אם אנחנו מדברים על שינוי בסדרי עדיפויות, בסופו של דבר, משהו במימד הזה יהיה חייב לקרות, כי אחרת תהיה שם תסיסה משמעותית של האנשים האלה, שהעסקים שלהם בבית מתפרקים, כי הם לא נמצאים בהם כבר חודשים, ובסוף הם אומרים שלא לא מתוגמלים כראוי. כל זה כשהממשלה, אני מזכיר לך, לא משנה את סדרי עדיפויות שלה, וממשיכה להעביר כסף למגזר לא יצרני. תודה, שאול. איך זה נראה בארצות הברית לדעתך? הכלכלה במקרים כאלה של משבר? אנחנו נדע ברגע שהממשלה תרצה לבעוט כסף. בילית השנה בהרווארד, נכון? כן. למדת שם, וכולנו השבוע ראינו את מה שקרה באותו שימוע לנסיעות של האוניברסיטאות, של האייבי ליג, של אוניברסיטאות האליט. ואני רוצה בעניין הזה לדבר דווקא איתך, נדב, בכובע שאולי לא רבים מכירים שאתה חובש. נשיא או יושב ראש? מנהל ארגון ידידי צה"ל. מנהל ארגון ידידי צה"ל, FIDF, ארגון שפעיל מאוד בארצות הברית. ואתה נמצא שם גם חלק מהזמן, ואני רוצה לשאול אותך על העניין הזה, איך מתבטאת המלחמה הזאת בדעת הקהל באמריקה ובקהילה היהודית שלנו שם? המלחמה הזאת מייצרת משבר בארצות הברית, משבר זהותי ועלייה משמעותית מאוד בכוחות של תנועות אנטישמיות. לא מכיוון שהאחוז שלהם באוכלוסייה בהכרח גדל, אלא מכיוון שהעוצמה שלהם והאלימות שלהם גדלה, או הלגיטימציה שלהם להפעיל אלימות גדלה. אנחנו רואים את זה באוניברסיטאות, אבל לא רק. רואים את זה בערים המרכזיות, רואים את זה בתקשורת האמריקאית. אותם קטרים, דרך אגב, שאנחנו עסוקים איתם פה בתמיכה באחים המוסלמים בעזה, זה אותם קטרים שמאמנים את מוקדי הכוח האלה בתוך ארצות הברית ומייצרים את המציאות המאוד קשה הזאת. והפרדוקס הוא שעל אף ש-75% מהאזרחים האמריקאים תומכים בישראל, אותו מיעוט קולני ואלים, כפי שאמרתי, מייצר ממש מורה ופחד ברחובות. יש ממש סטודנטים שמורידים את המזוזות מהדלתות או מפחדים להזדהות כיהודים באוניברסיטאות היום. ואתה רואה גם את הדאבל סטנדרט הזה, של הסטנדרט הכפול של ראשי האוניברסיטאות, ואת האופן שבו מתפלפלות אחרי השימוע בקונגרס, שמסבירות שהם לא ממש התכוונו, ובעצם להפעיל אלימות כנגד יהודים זה לא דבר לגיטימי אצלהם באוניברסיטה, כפי שהם טענו בשימוע עצמו, שם הם נשמעו כמו עורכי דין שתדרכו אותם. כן. בהיבט של הארגון שלכם? בהיבט של הארגון שלנו קורה דבר מאוד מעניין. כשם שהמציאות המשברית מייצרת אחדות בישראל, כך גם בארצות הברית. קבוצות יהודיות שלא בהכרח דיברו אחד עם השני, ולא בהכרח שיתפו פעולה, משתפות פעולה היום, וגם לארגון שלנו. אלפי תורמים חדשים שלא היו בקשר עם הארגון שלנו בעבר, היקף התרומות חריג, לא היה קרוב אליו ב-42 שנה שהארגון קיים. אנחנו נעביר למדינת ישראל קרוב לחצי מיליארד שקל בסוף. אנחנו כרגע הגענו ל-450 מיליון שקל. כן. כשמו כן הוא, הארגון הזה הוא לטובת גיוס תרומות שהולכות לצבא? הארגון הזה הוא תומך ברווחת החיילים והחיילות המשרתים בצבא. אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם האגודה למען החייל בישראל. לאיזה צרכים בעיקר משמש הכסף שמגויס? במלחמה הזו תרמנו עשרות אמבולנסים, בית חולים שדה, ציוד רפואי מכל סוג שאתה יכול לעלות על הדעת. אנחנו מממנים את שבועות הרענון שהגדודים עוברים תוך כדי הלחימה בצפון ובדרום. אנחנו מספקים לחיילים צורכה ממתקים ודברים שמחממים את הלב, ועד בגדי חורף ותחתונים וגרביים, ממש כן. כך. ואנחנו נמצאים בכל מקום שהחיילים נמצאים, כולל בעזה. כולל פריסות לוגיסטיות בעזה. השיתוף פעולה של התורמים שלנו מדהים בחודשים האחרונים, והיקפי התרומה, כפי שאמרתי, חריגים בסדרי הגודל שלהם. שאול, מילה שלך, היית שנה בהרווארד. לפני שנתיים, שלוש. בוא נרד רגע מההתלהמות וננסה להבין למה אותן נסיעות אומרות את מה שהן אומרות באותו שימוע, שהן מתפתלות ואומרות שזה לא בדיוק נוגד את חוקי האוניברסיטה לקרוא לרצח עם של יהודים, שאגב, הם התנצלו על זה אחר כך. מה ההסבר? מה זה? א', זה חמוד, התנצלו על זה אחר כך, זה תסמונת הגבר המכה, זה קודם להכות ואחרי זה להתנצל.
אפשר ללכת פה על כל מיני סיבות. אפשר לספר את הסיפור שהכסף הקטרי, בכלל, הקטרי, סעודי וכו', מאחורי הקלעים, מממן הרבה מאוד מהפעילות של האוניברסיטאות הגדולות. כמו שהם קונים קבוצות כדורגל, הם קונים גם אוניברסיטאות, אבל בסוף, אפשר גם לתת את הטיעון המשפטי, שהם יודעות שכל מילה שהן אומרות בסוף תהיה באיזושהי תביעה ייצוגית, ולכן הן לא רוצות לתת תחמושת לטובים וכו', אבל בסוף, בסוף זו מנהיגות. בסוף זה מבחן מנהיגות, ובמבחן המנהיגות הזה הן נכשלו. ואגב, אנחנו רואים כבר את הכישלון הזה, אחד התורמים הגדולים של אוניברסיטת פן, הודיע, הוא נתן אולטימטום, אני מסיר תרומה שלי של 100 מיליון דולר, או שהנסיעה מתפטרת. ואנחנו נראה, אתה יודע, נראה בסופו של דבר, אבל הכסף מדבר פה בצורה מאוד מאוד ברורה, אם הכסף לתורמים היהודים לא שווה הרבה, יש את הכסף הקטרי. יש פה אלמנט נוסף, שגם אותו ראוי לציין, שבאוניברסיטאות המובילות בארצות הברית, כוחם של הסטודנטים רב מאוד. הנהלת האוניברסיטה מאוד קשובה. כן. לגוני הסטודנטים ולתאי הסטודנטים, ושם יש גם בורות גדולה מתוך האנשים שצועקים מהירדן עד הים, חלקם לא יודעים על איזה ים מדובר ועל איזה נחל מדובר. כן. נדמה לי שבעיקר הסיפור זה התפיסה הליברלית מאוד, שהעולם מתחלק לטובים, לכובשים ונכבשים, משעבדים ומשועבדים, ואתה רק באחד מהם. ואם ישראל היא הכוח החזק, אז אוטומטית היא הרע. והמנצל לא משנה מה, ואת זה שם לא לסדוק. הסיפור זה מאוד צבוע, כי אם זה היה מופנה כלפי שחורים, ברור לך שאנשים תוך שנייה היו מסולקים מהקמפוס, לא משנה כמה. או בענייני מגדר, או מישהו היה אומר משהו על ענייני מגדר וכן הלאה. אנחנו רוצים לחזור אל השבעה באוקטובר, אבל יותר נכון אל מה שקרה והוביל לשבעה באוקטובר. החשיפה של רועי שרון כאן אצלנו השבוע, על כך שביום שישי, שישה באוקטובר, הוסטו שתי פלגות של חטיבת הקומנדו מיוגדת עזה לגזרה ביוש, היא עוד חוליה בשרשרת המשגים והכשלים הצבאיים שאפשרו את מתקפת חמאס ונחשפו בחודשיים האחרונים. היום כשאנחנו מציינים חודשיים, איתמר מאירי יצא לבדוק את מצעד האיוולת הביטחוני שהתחיל עוד ב-2014 בצוק איתן ונגמר ב-7 באוקטובר. יותר מחודשיים חלפו מהרגע הבלתי נתפס הזה. ארגון טרור הופך לצבא ופולש באלימות למדינה שעד לאותו הרגע חשבנו שהיא בלתי ניתנת לכיבוש. תרחיש שעלה על התחזיות הקיצוניות ביותר, אבל ככל שחולפים הימים, אנחנו יותר ויותר מבינים שהיו מספיק סימנים והזהרות. אין ספור טעויות ומחדלים שהולידו מתקפת טרור מאכזריות שעדה האנושות. כל הכוכבים הסתדרו לצד של החמאס, וכל הכשלים האפשריים התרחשו בצד שלנו. כל מה שהיה יכול לקרוס, קרס. מאוד מאוד קשה לתפוס את עוצמתו ואת הטוטליות של המחדל שהיה שם. התחקירים יצטרכו להיות פה מסיביים, נרחבים. אני מקווה שהם גם לא יהיו סלחניים, כי מפה יידרש תיקון עצום, הן לצהל והן לקהילת המודיעין ומערכת הביטחון כולם. ממש מהפיר הזה יצאו אנשי חמאס, טיפסו במעלה הגבעה והצליחו להפתיע את הלוחמים שהיו שם. במידה רבה זרעי העיוורון והקונספציה השגויה נזרעו לפני כמעט עשור. בקיץ 2014 היה לישראל מידע שחמאס מתכנן להעביר את הלחימה לשטחנו באמצעות מנהרות התקפיות. מחריד לחשוב שעבדו פה שנים על פירים שהם בעומק עשרות מטרים, מנהרות, פשוט עיר שלמה מתחת לאדמה. החשש הזה הוא שהוציא את צהל לפעולה הקרקעית בצוק איתן. אחריה החלה הקמת המכשול התת-קרקעי מתוך הבנה שהאיום מגיע מלמטה. וכאן נכנסה ישראל לתרדמת שממנה התעוררה רק בזוועות השבעה באוקטובר. הבנה הייתה שחמאס מתכנן להגיע מתחת לקרקע, שהוא חופר באינטנסיביות ושהוא בונה צירים שאמורים להגיע או לקיבוצים או למוצבי צהל באזור. אני חייב להודות שגם אני בסיורים שם, כששאלתי מפקדים, הבנה הייתה שערוכים מספיק חזק, שיש מספיק אמצעים, יש סנסורים, יש תצפיות, יש כוחות, ואפשר יהיה להתמודד עם כל מה שיגיע מעל הקרקע. כשנתיים לאחר צוק איתן, ב-2016, העריך משרד הביטחון שמתקפה אפשרית של חמאס תכלול פשיטה על יישובים ולקיחת בני ערובה. באחר התזכירים נכתב כי הארגון הצטייד באמצעי לחימה חדישים, בהם משבשי GPS וכתבאמים. הוא גם הגדיל את צבאו באלפי לוחמים בתוך שנתיים. היה דיבור ואני הייתי עד לו ושותף לו, שלמעשה מתפתח לנו מול העיניים צבא טרור. לא הייתה הפנמה
של העובדה שצבא הטרור הזה יכול להוציא לפועל כזה מבצע צבאי. בחמש השנים הבאות ישראל עמלה במרץ על הקמת המכשול ההנדסי והגדר החכמה, מתוך תפיסה הגנתית שנשענה על לחימה מול חוליות מחבלים קטנות. הסיפור העיקרי הוא סיפור המספרים. אם היו פה 2, 3, 4 מוקדים וכמה מאות מחבלים, גרוע ככל שהיה המצב בפתיחה, היינו מסתדרים. אבל השיטפון הזה, שכולו פורץ בשעה, שעתיים הראשונות, ושוטף את המוצבים, משתק את המפקדות, משתק את אמצעי התצפית, מאלץ את הכוחות של צה"ל המועטים לעסוק בהגנה על עצמם, זה מה שמאפשר את הפריצה הזאת לתוך הקיבוצים ואת מעשי הטבח. התאהבו לגמרי בטכנולוגיה, על חשבון חיילים, מכוונת בין העיניים. סנסורים, 8200, כולם, מה התפקיד שלהם? להיות תוכנית הגנה. למה צריך תוכנית הגנה? למקרה שכל הקונספציה שאתה נמצא בה תקרוס, אבל גם הקונספציה קרסה, וגם תוכנית הגנה שמחריד לגלות כמה היא הייתה כושלת. בקיץ 2022 הגיע סימן ראשון ממשי שמשהו אחר מתבשל מעבר לגדר. מסמך קרב שקיבל את השם חומת יריחו, ובו מפורטת תוכנית של חמאס לפרוץ דווקא מעל הקרקע. היה שם הכל. ניטרול אמצעי הגנה, דרכי הגעה ליישובים, אמצעי לחימה ומידע מודיעיני על בסיסי צהל, עם דגש על החשיבות של מפקדת האוגדה ברעים. כך לפי העיתון ניו יורק טיימס. הייתם מצפים שמסמך כזה ידליק נורות אדומות, אבל הערכה בישראל הייתה שחמאס פשוט לא מסוגל לבצע מתקפה כזאת. זה גדול עליו. ההנחה, ואני מודה גם ההנחה של נגיד חברי ועדת החוץ והביטחון לצורך העניין, הייתה שהמכשול מעל הקרקע יודע לעצור את מה שהאויב מתכנן. אף אחד לא התייחס ברצינות הראויה לתוכנית מבצעית של חמאס, שכוללת חדירה של אלפי מחבלים בעת ובעונה אחת, ולמעשה פירוק של המכשול מעל הקרקע. עכשיו אנחנו כבר ב-2023. בחודש אפריל הסיקו באגף המודיעין כי הסבירות שניקלע למלחמה עלתה מאוד. המידע הועבר גם לדרג המדיני, עם דגש על מוכנות של חמאס לנקוט בפעולות נועזות יותר, בין היתר בשל המשבר בישראל. ערב יום הכיפורים אני נאלץ להזהיר את אזרחי ישראל, אנחנו מתקרבים קרבה מסוכנת לעימות אלים רב זירתי. גם האירועים האחרונים ליד הגדר בעזה הם בדיוק הסוג שהוביל בעבר לסבבי לחימה. כאן נכנסת התמונה אותה אשת קבע ב-8200 שהזהירה כמה פעמים בחודשים שלפני המתקפה כי חמאס עורך אימונים אינטנסיביים, דומים מאוד למה שמתואר במסמך חומת יריחו. היא אף הדגישה, זו לא תוכנית פשיטה, אלא פתיחה במלחמה. אי אפשר להתעלם מהעניין הנבואי. אמרו לי אנשים בכירים שקראו את זה, לקרוא ולבכות. זה ברור לחלוטין שהיא קוראת את התמונה, מה שלא עושים ברמות שמעליה, שהיא מבינה שזה לא תרחיש דמיוני. אולי המשפט המצבר מכולם, על סמך ההזנה לרשת הקשר, שהם מעדכנים, גמרנו לרצוח או לשחוט את כל חברי הקיבוץ. הרי זה פחות או יותר מה שקורה אחר כך, בניר עוז ובמקומות אחרים. זה בפירוש מה שהם תכננו. את ההזרה האחרונה העבירה אשת הקבע בחודש אוגוסט השנה. היא הסיקה שנשלמו ההכנות של חמאס. אבל גם הערכה הזאת נדחתה על ידי קצין בכיר באוגדת עזה. לפי אימיילים שהגיעו לידי הניו יורק טיימס, הוא טען שמדובר בתסריט בדיוני. אני חושב שזה איזה עיוורון ואיזושהי התמכרות לחשיבה קבוצתית, ואיזושהי הנחה באמת שהיד שלנו תמיד על העליונה, שאנחנו יותר חכמים מהצד השני. גם מבחוץ היו קולות שלא שמעו להם. מצרים וארצות הברית, נזכיר, אומרות שהעבירו לישראל התראות וטוענות שנתקלו באדישות ויהירות, כנראה בשל ההסתמכות הישראלית על הטכנולוגיה. לפני שנתיים קצין בדרגת סגן אלוף, ב-8200, מתוך הבנה שלו, שאם תבוא כבר התראה מרצועת עזה, מודיעין, הוא לא יבוא בהאזנות עכשיו מיידיות של מכשירי קשר, אלא בכל מיני מודיעין מתקדם כזה, סיגינט מתקדם, סייבר, ואז הוא מקבל החלטה לסגור צוות של מודיעין, זה נקרא מודיעין טקטי, בלילות, בסוף השבוע. כאילו מה? אם תבוא מלחמה, אין סיכוי שזה יקרה בסוף שבוע. ולכל הסימנים האלה מתווספות כמובן התצפיתניות. הן ראו, שמעו ודיווחו על פעולות רחפנים קרוב לגבול, על שימוש נרחב בטנדרים ואופנועים באימונים, על התכנסויות ותדרוכים לא שגרתיים בסמוך לגדר ועל תרגילים של פגיעה בטנקים ובמערכות ההגנה. דיווחו, אבל זכו להתעלמות, במקרה הטוב. לי אמרה שהם מבינים צמיגים וזה עושה להם כמו מיסוך על המצלמות, והם רואים את האנשים שמתמינים באדמה דברים. למה לא שמעתם להם?
למה לא שמעתם לילדות האלה? הערכה שהתבצעה לקראת חגי תשרי קבעה שלסינואר אין עניין בהסלמה. הוא מעדיף לשפר את המצב הכלכלי ברצועה, ולכן לא הצטרף לסבב האחרון מול הג'יהאד האיסלאמי. בוושינגטון פוסט פורסם השבוע כי חמאס אף סיפק מידע מודיעיני על הג'יהאד לישראל כדי לחזק את ההטעיה. המערכת כולה כמעט מאמינה שהדרך להרגיע את חמאס היא שחמאס יהיה סביה, ועשיר יותר, ושתושבי עזה ירגישו טוב יותר, ואנשים יעבדו בישראל, אז לא מעט מעוותים גם את העובדות למטה, או את הפרשנות שלהם, כדי שזה יתאים עם התיאוריה. אני חושב שזה היה מתחבר עם גישה כללית קצת של זלזול שלנו, ביריבים שלנו, בעיקר כשהם פלסטינים. כל זה מתנקז לליל השישה באוקטובר, לשעות הגורליות שבהן אפשר עוד היה לבלום את המתקפה. לפי חשיפה של אילנה דיין בחדשות 12, זה מתחיל במייל מאחד הבסיסים, שדיווח על התרחשות חריגה ברצועה. בשלוש וחצי לפנות בוקר, תצפיתנית מזהה דמות חשודה ליד הגדר. אגף המבצעי מתכנס להתייעצות בשיחת ועידה, אבל מחליט רק להמשיך ולעקוב. מתוך הנחה, שוב אותה הנחה, שחמאס לא רוצה מלחמה. ההנחה הייתה שיש פה איום הרבה הרבה יותר קטן. כשראש הבק מקפיץ את אותו צוות תקילה, תקילה זה צוות שמטרתו לסכל פיגועי חטיפה. זה צוות טקטי שעניינו בסיפור נקודתי. אף אחד בכל הדיונים הללו מסתבר לא חושב על תרחיש של חומות יריחו, של אלפי אנשים שפורצים פנימה. מה זה לצאת לשם? מה קרה? ובכל הזמן הזה אף אחד לא חושב אפילו להזהיר את מארגני מסיבת הטבע ברעים. לא היו מספיק כוחות בשביל לעצור את המתקפה הזאת, וזה מחדל של תכנון ההגנה. ועליו נוסף, המחדל של הקו השני, כי מהרגע שקו ההגנה הראשון נפרץ, בעצם לאורך כל היום ולמעלה מיום אחד, כוחות שמגיעים, פשוט אין להם, אתה לא רואה שום תוכנית מסודרת שבה הם מנסים להשתלט על המצב. כי יש חגים, אז הביאו שתי פלגות של הקומנדו, מחטיבת הקומנדו, 120 חיילים מהמיומנים שיש בצהל. התפקיד שלהם זה להיות כוננות, למקרה שיקרה, אז יש לך 120 לוחמים שהם לא כפופים לאיזה מוצב, הם יכולים לרוץ ולהגיע מהר ולהילחם מעולה. ואז בגלל שבצהל הוא מסתכלים על רצועת עזה ואומרים, טוב, נו, מה יקרה בעזה? שום דבר, חמאס מורתע, אין שום איומים. בשומרון יש הסלמה, בוא ניקח אותם לשומרון, מה כבר יקרה? מה כבר יקרה? שנים רבות שבהן ישראל התעקשה שלא לחבר את הנקודות והסימנים, ובסוף, כשכבר הגיע השיטפון, לא היה מי שיעצור אותו. מעצמת המודיעין וההייטק קרסה ברגעי האמת. צריך להגיד, רצועת עזה הייתה אחד השטחים המחוסים למטר מרובע במודיעין הכי הרבה בעולם. איך הדבר הזה קורה ולנו אין שום ידיעה למעשה שהוא הולך לקרות? זו שאלה מודיעינית שמאוד מאוד קשה לענות עליה בלי תחקיר מאוד מעמיק, והתחקיר הזה עוד לא התבצע. זה ימשיך וירדוף אותנו ויעסיק אותנו עוד הרבה מאוד זמן. יואב קרקובסקי, שבת שלום. שלום אוהב. זה יעסיק גם את המערכת הפוליטית, הגיבנת הזאת של איך הגענו לשבעה באוקטובר. ובואו נדבר על מעמדו של נתניהו וסיכויי השרידות של הממשלה הזאת, גנץ מתי שהוא יצא. כן, זה די ברור שדבר כזה יקרה, אבל בואו נתחיל קודם כל ממה שאנחנו ראינו השבוע. מעין ניצני מרד, טלי גוטליב. שזה כבר כמעט קבוע שאנחנו שומעים אותה, ביקורת של גלית דיסטל אטבריאן, אבל יותר מזה, יולי אדלשטיין, ניר ברקת, לגבי עניין התקציב, זה כבר נראה היה כאילו יש כאן איזה מגמה של 4-5 חברי כנסת שהולכים ושרים, אולי לא להשתתף בהצבעה, או אפילו להצביע נגד התקציב שיובה. אני רוצה להרגיע. אלה בעיקר הבעת תסכול של גורמים בתוך הליכוד וחברי כנסת, חלקם מזוהים, חלקם פחות, שלא אוהבים את ההתנהלות של בנימין נתניהו, לא אוהבים את ההתנהלות של הקואליציה, שמבינים שהקואליציה לא נמצאת באירוע הזה של 107 באוקטובר ומחדלי ה-8 באוקטובר, האופן שבו הממשלה מנסה לטפל במשבר החברתי, כלכלי, שקודם שמענו גם את שאול מדבר עליו, ויש להם ביקורת מאוד קשה, ואומרים, נתניהו מדרדר אותנו אולי לתמיון, אבל בסוף הם מאוד מפחדים לעשות פעולה, ולכן אלה תסכולים ואפילו לא ניצני מרד בליכוד. אמרת לי במסדרון מה שנקרא, בכל זאת, 2024 מסמן כשנת בחירות. זאת למה? תהיה שנת בחירות, כי מכיוון שגם בזה אני מתחבר למה ששאול אומר, כדי שממשלה תיפול צריך שיהיו הרבה מאוד מתוסכלים בתוכה.
עוצמה יהודית והציונות הדתית עשויים להיות מאוד מתוסכלים מהאופן שבו יסתיים המבצע הזה. זה יהיה לחץ אמריקני סביר להניח, יכול מאוד להיות שהבייס שלהם מאוד לא יאהב את האופן שבו זה מסתיים. צד אחד. צד שני, עוצמה יהודית, המשרד לביטחון לאומי לא מביא הישגים בשנה האחרונה, להפך. ועכשיו גם את העניין המדיני אידיאולוגי וגם את העניין של מה ההישגים שהבאת כשר בממשלה לאיתמר בן גביר אין, ולבצלאל סמוטריץ' גם לא יהיה, כי הוא יהיה צריך להיות זה שיגזור את כל הגזרות שיממנו את ההוצאות הגדולות, ומכאן שעדיף לו אולי, גם לו וגם לבן גביר, לנסות לעשות סיבוב על נתניהו, להגיד, הוא נכשל בהובלת המלחמה, הוא נכשל בקונספציה, לא נשלם את המחיר, נפיל את הממשלה ונלך לבחירות, ולכן, אם יש איום קואליציוני, הוא מימין, מתוך הקואליציה. סולימן, בינתיים בקבינט, נתניהו לא מתקשה להעביר את ההחלטות שלו, גם כשהן לא פופולריות, גם כשזה עוד דלק, כולם, לא רוצה להגיד כלבים נובחים שערה עוברת, כי זה שרים, אבל כולם צועקים, ובסוף אין לו בעיית שליטה שם במנגנון קבלת ההחלטות. יותר מזה, מואב, הקבינט הזה הוא פשוט לא רלוונטי. הקבינט המורחב, לנתניהו יש רוב מאוד גדול, הוא יכול להעביר כל מה שהוא רוצה, מבלי שאף אחד יוכל לנטרל את ההחלטה הזאת. מקסימום אתה תקבל התנגדות של בן גביר, של סמוטריץ' ושל רגב, וקצת ציטוטים והדלפות שיוצאות אחרי זה, מה הוא אמר לרמטכ"ל ומה ראש הממשלה ענה, וזה הכל. העניין כאן, לדעתי, מואב, זה קבינט המלחמה. קבינט המלחמה זה הפורום הכי חשוב והיחיד הרלוונטי, שהוקם מאז תחילת המלחמה הזאת, ששם באמת מתקבלות ההחלטות, החלטות מתקבלות פה אחד, ובכלל האמירה הציבורית שיש סוג של אחדות בקבלת ההחלטות בעניין המלחמה בעזה. אבל גם שם יש מתיחות לא קטנה, בין ראש הממשלה לבין שר הביטחון, בין גנץ לבין ראש הממשלה, בין אייזנקוט לבין גלנט. אגב, המתיחות גם בין הדרג הצבאי, בין הרמטכ"ל וכל הדיווחים שאנחנו רואים בתחילת המלחמה, גם עם הדרג המדיני. אני רוצה להתחבר לדברים שאומר קרקובסקי על עניין המלחמה, על הבחירות. תראה, גם אי אפשר לשלול את האפשרות שגנץ ואייזנקוט ינטישו את קבינט המלחמה ויעזבו את הממשלה עוד לפני שהמלחמה תיגמר. ומדוע? אילה לא חסרה להם, מואב. בנימין נתניהו מתדרך באמצעות אנשיו, לא מעט, נגד גנץ. זאת אומרת, מנסה מתוך הקואליציה, מתוך העובדה שהוא שותף איתו בתוך קבינט המלחמה, הוא מתדרך נגדו. ועוד יותר מזה, שים לב לתדרוכים שאנחנו רואים במהלך כל השבוע האחרון. גדעון סער יישאר כחלק מן הקואליציה גם עם גנץ יפרוש. על מה שורש התדרוכים האלה? להחליש את התלכיד הזה של המחנה הממלכתי. סביר מאוד להניח שאין אמת בדיווחים האלה. זה יוצא מסביבת נתניהו כדי לפרק את המחנה הממלכתי. מדוע? כי אתה מכיר את השיטה של נתניהו. לפרק כל איום פוליטי שקיים מסביבו. הוא עשה את זה לכחול לבן, עשה את זה למחנה הציוני של הרצוג ולבני. הוא עושה את זה גם עכשיו. תודה רבה חברים, תודה רבה. תודה רבה סולימן, תודה רבה יואב קרקובסקי, תודה רבה שאול אמסטרדמסקי. אנחנו רוצים בינתיים לעבור לסיפור הבא, והוא ממזמן. זה קרה ביוני 1979, כשבערב שבת, בערוץ הזה, כאן, שודרה הכתבה הזאת, חגיגת חג השבועות בקיבוץ בארי. בכתבה הראה הכתב אופר טלר, אידיליה של ציונות והתיישבות. מבוגרים, הורים, ילדים, עובדים בפרדסים, ברפתות, רוקדים ושרים בשדות, ומחבקים את הגדיים והטלאים. על עזה לא נאמרה שם מילה. 44 שנים אחרי, יצא אמיר גרה לבדוק מה קרה למשתתפי הכתבה ההיא בשבעה באוקטובר. הנה. ערב טוב וחג שמח לכל בית בארי. התכנסנו הערב כמדי שנה, כמנהג המסורת, לחוג את חג השבועות במסיבת שבועות בליל החג. השמחה
הצילום הנדיר והמקסים הזה צולם בקיבוץ בערי בימי רשות השידור ב-1979. הוא תיעד את חג השבועות בקיבוץ, את החיים השלווים והמאושרים. מי מכן מרווה אומרי? חמנו. זה מהר, אני לא מספיקה, זה המון אנשים, אני מכירה את כולם. הנה אני. אבא, מה יצירה אתה אומר? ואבא. מפסח ועד שבועות, שרוי העולם בצער על התבועות ועל האילנות. קיבוץ בערי הוקם בשנת 1946 וקרוי על שמו של ברל כצנלסון, ממנהיגי הבולטים של תנועת העבודה, שבערי היה שמו העברי. רוחו עיצבה את זהות הקיבוץ. שני מילה סיטח, בת הקיבוץ, הייתה ב-1979 רק בת 9. אבא שלה, אבלו מילס, הוא אחד מ-85 הנרצחים של קיבוץ בערי. לפיכך, אנו סופרים ימים אלו שהם ימי צער ותחינה. ופתאום חג הביקורים הכל כך קיבוצי במהותו, הפך בריא הזמן לרשימה מצמררת של חיים ומתים, ניצולים ונרצחים. את עדי אבני, אביבו היא חיה. זה אבא של האמות סוחי. אחיה והבן שלו נרצחו חגים. לאדם זאת פנינה. אבני היא חיה. הנדד אלדן, המשורר הלאומי שלנו, חי ואשתו נצלו. כל הכפר, כל הילדים, כולם... אם זאת אביב הבשורי, זאת אמא של ינת אור שנרצחה, והבן שלה נועה והבת שלה, והבת אלמה, והבא על דרור חטופים בעזה. روح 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 بيري بيري بتوخ المخري بيري شخلوا انشاء الكيبوتس لفخوت 85 حويرين كلل مشبخات شلموت لفخوت 27 حويرين وبهم تينوكات يلدين ونشيم نختفوا لعزا 18 متوخم وخزرو الشبوع ويش جام 2 نادارين אני חושבת שרוח זה דבר שיותר קל לקחת לך מכלכלה ויותר קשה להשיג אותו. ולקחו לנו חלק מהרוח. הרוח הייתה באותם אנשים וגם לקחו מאיתנו, הניצולים, חלק מהרוח. אבל זה מה שאנחנו צריכים להחזיר. אני מאמינה שאם נחזיר את זה, החומר זה לא בעיה. שלום. אנחנו זקוקים לעזרתך. למה אני אוכל לעזור? אתה בן קיבוץ, נכון? כן. יופי. יכול להיות שתראה את עצמך פה, תעשה פליי. לא, אני בן 3, אני... מצוין, יש פה ילדים. זה אבלום, הוא נרצח. כי תבואו אל הארץ הטובה, ארץ נחלי מים. בחור שנדבר עכשיו הוא בחיים, אבל הבן שלו נרצח. מי שדיברה פה זה את הבת הבכורה שלו. חיה? היא חיה? כן. אתה היית פה בשבעה באוקטובר? כן. הייתי, היינו 18 שעות בממד. יש לי 5 ילדים, אישה ו5 ילדים ושני כלבים. היינו בממד, זה היה מאוד מפחיד. מאוד, אתה שומע רעשים, אתה שומע... יריות בלי הפסקה, שלב מסוים, אתה שומע טנקים ליד הממד, אתה ליד הבית שלנו, אתה שומע את הרעש שלהם. הבית שלי הוא מול גני ילדים, שהרבה מחבלים התבצרו שם. והיו שם קרבות מאוד קשים, שם גם נהרגו שניים מכיתת הכוננות, ונהרגו שם גם הפרמדיקית והרופא. אולי פה בצלומי זה נראה כמו אופוריה, כמו משהו שמח, חשים שם, יודע, רוקדים, שרים. נראה כאילו משהו שהיה פה עד לפני, עד לפני שבת הארורה הזאת, פחות או יותר. זה הרגשה. אני
אתה הולך עכשיו לחדה? כן. לא, אני רוצה קודם... אתה עושה סיבוב? אני רוצה לעבור בבית של סבא ובבית של ליאורי. של מי? של ליאורי. וואי, אני לא הולכת לליאורי. לא, אז אני חייב לראות. למה אתה צריך ללכת לשם? זה לא יוצא לך טוב. זה הבית, פחות או יותר כמו שעזבנו אותו בשביעי באוקטובר, בלילה. זה החדר שלי ושל בעלי. סביבות 6:30, 7, אני לא זוכרת. שמעתי בומים מטורפים. דפקתי לדנה לדלה, דנה קומי מהר. רצתי מהר, צעקתי לבעלי, סליחה, שהוא לא שומע. כשהוא מקום, יש יריות. באתי לפה, הקטן ישן, פגר. ממש משכתי אותו, לא צריך להתעורר. ורצנו לממד. ככה עכשיו נשאר הממד, ככה הוא היה כשעזבנו אותו. קשה לי לראות את זה. ולאט לאט התחלנו לקבל הודעות מהחברים של מתן ודנה ומשה, הילדים שלי, מתן בן 17. ואז הוא אומר לי, אמא, יש מחבלים אצל גומי, אמא, יש מחבלים אצל סגב, אמא, יש מחבלים אצל מייקי, אמא, יורים על ליאור. אמא, תאל כתבה לי, ביי, אם יורים אצלי, ביי ביי, אני אוהבת אתכם, וניתק הקשר. ואחר כך באמת לקחו אותם ורצחו אותם. את האבא, אמא ושתי אחיות עם הכלב, מצאו אותם קשורים ורצוחים מחוץ לבארי. בעצם הפחד הכי גדול התממש. הלכתי למטבח, לקחתי סכינים, שהם עוד פה. מתן לקח אחד, אני לקחתי אחד. ושיהיה לנו. השם. ככה. ו... ככה, אוקיי? אבל אם הוא ינסה עכשיו לפתוח מבחוץ, הוא יוכל. ואת זה, סברנו. לא לכולם יש את זה. זה עשינו לפני כמה שנים, הקיבוץ הציע למי שרוצה, עלה עוד 500 שקל, ואני בעצם הבנתי שזה לא נגד קסאמים, זה רק נגד חדירה. ואני רוצה לצאת מהממד, כי קשה לי להיות פה. אני יכולה לצאת מפה שאתה... כן, כן. שלא יורים בחוץ. כן, ברור, ברור. השבוע הצביעו חברי קיבוץ בארי הנותרים ברוב קולות על מעבר למגורים זמניים בקיבוץ חצרים שסמוך לבאר שבע, שהסכים בטובו לקלוט אותם. איך עמוד, מה שלמך? המעבר התבצע בתוך חצי שנה, ואין לדעת מתי תסתיים השהייה הזמנית הזאת. כשתעצב את הרובת הקיבוץ שלך, שהוא הבית שלך והמקום בטוח שלך, ואומרים שאתה לא חוזר אליו בשנה הקרובה, זה כאילו, זה גם... אני, לפי דעתי, באיזה שני, אנחנו כבר עושים במלחמה, לא משנה מה תהיה שם. אנחנו במלחמה, אתה תפסדנו כבר. תפסדנו, כאילו, זה לא... לא משנה מה אתה תעשה שם, אחרי היום השבת הזה, אתה הפסדת, לא משנה מה. כל אדם שפגשתי באופן מקרי בשבילים של קיבוץ בארי, נושא איתו סיפורי מין. אין אחד שהזוועה פסחה עליו. אני מזהה פה הרבה אנשים. הרבה אנשים שכבר לא חיים. זה עולם אחר לגמרי היום. והיית רוצה שהקיבוץ ייראה כך היום? לא. היה לי טוב מה שהיה לפני כל הדבר הזה. כאילו זה 95% גן עדן ו-5% גיהנום, מתי שיש פה מלחמה. ושאין מלחמה אז כאילו... כל כך כיף לגור פה. מוזר לך להסתכל על הסרטון הזה? לא, כי אני ראיתי הרבה סרטונים כאלה, של כאילו של הקיבוץ של פעם. למה אתה הכי מתגעגע עכשיו? לאבא שלי. איפה הוא? הוא נרצח. אוי.
איך ניצלת? הוא היה בכיתת כוננות. הוא כאילו, הוא יצא אליהם. הוא לא ציפה למה שיקרה. וגם אנחנו לא. וקרה מה שקרה. ואיך אתה ניצלת? אני הייתי בממד עם המשפחה, והם לא הצליחו לפתוח את הממד. חגי אבני, מכיתת כוננות. כן. בן כמה? 50. 50. הוא חגג יום לפני השביל באוקטובר. חגג? חגגנו לו 50, ואחד הימים המאושרים בחייו. זה הבניין של אבא שלי. אבא עכשיו הגיע לגבורות. אבל היה פעיל, תמיד בכל אירועי תרבות הוא היה נוכח, קראו לו אבלום. הוא היה דמות מאוד ציורית. הוא היה עיוור צבעים והיה מתלבש בכל מיני צבעים מיוחדים ושלו. הוא שלי היה אלוף הסברסים והתאנים. הוא ידוע בזה. הוא היה דמות האהובה על כולם, תמיד יש את האח הזה שכולם אוהבים. זה אבא שלי. והוא דיבר איתם והתחנן על החיים שלהם ואמר להם, קחו הכל, רק אל תראו בי והם עדיין ירו בו. פה זה הממד שלו, מפה הוציאו אותו. כי זה פעם השנה שאני פשוט מספר את הסיפור ו... מספרת ככה לכם, אתה יודע, לאנשים זרים. אני לא באמת סיפרתי את הסיפור. רק ביום שלישי, כוח של זקה, עם הצבא מצאו אותו, שוכב עם שמיכה על הראש וספר תהילים לידו. והוא כבר במצב ריקבון. הוא מת בסבל רב. כמו הרבה מהחברים. זאת הייתה הקלנועית שלו. היה לו פה ארגז, הוא מלא מדבקות שלו. והרדיו שלו. והמחסן. קודש הקודשים. הילדות שלי, חלק ממנה. זיכרונות, בעיקר זיכרונות. בעיקר זיכרונות. והחומר, זה חומר, אבל יש בו גם קצת רוח. אבל זה יישאר פה. אני מה לעשות עם זה. כשבנו את כביש ירושלים תל אביב, אז חצבו בתוך היער, אז הוא עצר את האוטובוס ושאל לרשות אם הוא יכול לאסוף את כל מה שהם זורקים, והם זרקו את כל הפקעות. הוא אוסף מלא מלא פקעות טבעיות. ואז מאז הוא מתחיל לגדל אותם, וזה כאילו אבלום והרקפות. אני מצינים את הרקפות. זה כמו בשריפות, ששרפו לנו את השדות, הצמחייה גדלה יותר טוב אחרי שריפה.
אחרי זה היו הרבה יותר כלניות. מעצים התחילו ללוב לב. אז זה גם מה שאומרים שיקרה פה. אבל פה, זה עם דם. זה אחרת. זה הזיכרון של קיבוץ בארי מאז. והכתבה המקורית הזאת על אותו חג שבועות וגם יתר התכנים לאורך השנים על עוטף עזה, אותם תוכלו למצוא זמינים כל הזמן בכאן בוקס. עכשיו אנחנו לסיפור הבא שלנו. מהדורות החדשות של כאן רשת ב' יצאו בסתיו האחרון לדרך חדשה עם כותרות בתחילת המהדורה, נעימת רקע וקולותיהם של מייצרי הכותרות. סיבה טובה להזמין כמה מוותיקי התחנה, האנשים שקרינו את החדשות הכי דרמטיות. ותוך כדי כך, לימדו אותנו עברית, ואז לשמוע מהם איך זה היה פעם, כשהאולפנים עוד היו מעץ, ואיך זה עכשיו כשהם צריכים לקריין מלחמה של ממש. הנה הכתבה של ערן זינגר. איך נפתחת מהדורת חדשות? כל ישראל מירושלים, שלום רב, השעה 10 הנה החדשות מפי וכו'. כל ישראל מירושלים, למאזינים שלום רב. השעה 11 והנה החדשות מפי עדי רבן. זה בדיוק כמו יצירה מוזיקלית. זה מתחיל בחיבור בין צלילים. לענייננו, חיבור בין מילים. שלום רב לכם, השעה 1 ליד המיקרופון אריה גולן. זה אופרה נהדרת, גדולה, מרתקת, מעניינת. יש פה כל כך הרבה ניואנסים. כאן שידורי ישראל מירושלים, לכל מאזינינו שלום רב. היא שם בכל שעה, מלווה אותנו 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, חוץ מיום הכיפורים כמובן. מהדורת החדשות העגולה ברדיו. ליד המיקרופון הרש יוצאת אצלי אוטומטית. בעוד דקות אחדות יובא השטיח המעופף ובשבע הפרק הראשון בסדרה אנציקלופדיה בריטניקה. וזה לא מלאכותי אצלי, כלומר אינסטינקטיבי. זה יוצא. זה זכר לימים שבהם הקליטה לא הייתה טובה. היום הכל דיגיטלי, אלקטרוני. פעם היו הפרעות בקליטה, לפני עשרות שנים. אם אמרת פפרים, אז לא יודע, רגע מה הוא אמר? פפרים או פרפרים? כששמעו שאתה קריין חדשות, אז זה כזה, זאת אומרת, איזה מעמד מיוחד, כי חדשות שמעו כל הזמן. ואלה הפנים שמאחורי הקולות המיתולוגיים של חדשות כל ישראל. כל ישראל מירושלים, למאזינים בוקר טוב ושלום רב, השעה 8, הנה החדשות מפי יצחק איתן. זה מוסד ותיק, מאוד. עוד לפני קום המדינה היה אפשר לשמוע את הפיפסים שבישרו על תחילת המהדורה. והחדשות עצמן שמרו גם הן במשך עשורים שלמים על צורתן ומתכונתן. מקבץ של ידיעות עדכניות שערוכות בסדר קבוע. זה היה העוגן של קביעת המציאות או של ההתבוננות במציאות. עוד הרבה לפני שנהיה עורך דין ויועץ מדיני, גלעד שר, הסטודנט, היה עורך בחדר החדשות של כל ישראל. החדשות, אחת לשעה, סביבן בנית את הבנת המציאות שלך כמאזין. ידיעה חשובה היא ידיעה שנוגעת לציבור גדול ככל האפשר. זה הכלל. השעה אחת והנה החדשות מפי חיים תדמון. אלה האנשים שמחליטים מה ייכנס למהדורה ומה ייזרק לפח. איזו ידיעה יותר חשובה, המדינית, הביטחונית, או אולי דווקא ידיעה בענייני תרבות.
אלה הם אורחי החדשות. לבוא ולקחת ידיעות שמעניינות את הציבור, גם ברשת ב' של כל ישראל המאוד מעונבת. בזמן האחרון הן עברו מתיחת פנים קלה, קצת מוזיקה ברקע וגם אינסרטים, קטעי קול קצרים בין ידיעה לידיעה. כאן רשת ב' עכשיו 9. והרי החדשות, החדשות שלנו, תתחדשו. כאן, בין המגדלים הגבוהים שבנייתה מסתיימת בימים אלה בסרונה, מסתתרת פנינה היסטורית. האולפנים המיתולוגיים של כל ישראל בתל אביב. אלן מייק. אלן ערן. מה נשמע? שמח לקבל אותך Long פה. Long time. למקום הכי מיוחד שיש בארץ. אתה יודע למה המקום מיוחד? למה? כי אין מקום כזה. מכל האולפנים של רשות השידור, חיפה, תל אביב, ירושלים, המקום היחידי, האותנטי, היחידי, זה נשאר בתל אביב. במקום המיועד לשימור, הכל נשאר כפי שהיה עד ליומה האחרון של רשות השידור. האולפן הזה התחיל כרשת א', רשת ב', רשת ג', כל הערוצים היו פה. חזרנו לאחור בזמן, לקריינים ולקרייניות שקראו חדשות בימים שבהם לא היו רשתות חברתיות או ערוצי לוויין. בוקר טוב, השעה 7, באולפן אריה גולן וליאור הגושן, ותחילה עיקר החדשות. יכולת לראות גם ברחובות, לפעמים אנשים מאזינים למהדורת חדשות. הולכים עם טרנזיסטור, מאזינים למהדורת חדשות, אתה שומע את הפיפסים, אתה יודע שזאת מסורת שלא לא תשתנה, לא השתנתה ולא תשתנה כנראה בדורות הבאים. נאטו והאיחוד האירופי החליטו אמש להמשיך ללחוץ על איראן להפסיק את תוכנית הגרעין שלה, אף שדוח מודיעין אמריקני גורס כי טהרן הקפיאה את תוכניתה לייצר פצצה גרעינית. למעשה אתה מ-67 קורא חדשות? כן. כל מלחמות ישראל מאז מלחמת ששת הימים? בוודאי. כמה זה משפיע על אדם כמוך שקורא את החדשות האלה וקורא את הידיעות הקשות שמגיעות אל חדר החדשות? אצלי זה השפיע מאוד מאוד, משום ששניים מבניי היו בצנחנים, וכשקראתי חדשות בזמנים מסוימים שהיו בתקופות חירום, אני ידעתי פחות או יותר שגם הם משתתפים בפעולות האלה, אבל לא נתתי לרגשות האלה לעבור דרך המיקרופון. אני זוכר, ערכתי את המהדורה של 6 בבוקר. וכתבתי, יצחק רבין עושה בפעם האחרונה את דרכו לירושלים, מתל אביב ירושלים, בטנדר של צהל שעליו מוצב ורונו. וזה מה שכתבתי בידיעה. ואני מתאר שגם לקריין לא היה קל. לאה רבין אינה לבד אף לא לרגע, היא מוקפת אהדה ואהבה מן הארץ, מן הארץ ומן העולם. השעה 7 והרי החדשות מפי משה חובר. במשך היום לא היו שינויים משמעותיים בשתי החזיתות. כל מהדורה הייתה מרטיטה. אינני מדבר כבר על המהדורות שבהן התחילו לדווח על מספרי הנופלים וגם על שמות. זה היה פשוט דבר נורא. קריין, יש לו מזל, הוא קורא לפני זה את המהדורה, ואז אולי הוא כבר לא מקבל את ההלם, ועדיין לפעמים חנקת את הדמעות בגרון, ונשמעת משתנק וחנוק. צהל הודיע הבוקר על נפילתם של 3 לוחמי שריון, מחטיבה 188, בלחימה ברצועת עזה. סרן איתן פיש, בן 23, מפדואל. סמל ראשון תובל יעקב צנעני, בן 20, מקריית גת. קובי ברקאי התחיל לקרוא חדשות ברדיו לפני 40 שנים, והוביל בקולו המזוהה כל כך את מתיחת הפנים של מהדורות החדשות בכאן רשת ב'. ברקאי לא שיער שהדבר הבא שיקריין יהיה רשימות הנרצחים מ-7 באוקטובר, ערב אחרי ערב, שם אחרי שם. ב-7 באוקטובר זה כבר לא היה אותו דבר. היו שמות של משפחות, של ילדים, שאני בקושי נשאתי את זה. בני משפחת קפשיטר, תושבי דימונה. המשפחה נרצחה בדרכה לביתה. בגלל צורת העבודה שלי,
אני הפנמתי כמעט את כל השמות, וכל ערב למדתי אותם, למדתי את הפנים ואת השמות, שכשהבאתי אותם לקהל כבר הכרתי כל אחד, הכרתי בין כמה הוא ומאיפה הוא. כל אחד יותר יפה מהשני. כל אחד יותר נכנס ללב מהשני. אתה רואה פנים צעירים כאלה, יפים כאלה, טובים כאלה. מה? מה? שכבה שלמה נעלמה מעל פני האדמה. רשת בית, החדשות. כל ישראל מירושלים, שבת שלום. השעה 10, והנה החדשות מפי דן כנר. אז, בימים ההם, גם הקריינים נשמעו אחרת. כדי לוודא שהמילים וההעברות יישמעו היטב, הם נצטוו להדגיש את החט והעין ולגלגל את הרייש. ידידותיי וידידיי, מאזינותיי ומאזיניי, אנחנו נשוב עליכם בעוד שבועיים, בחט בתשרי תשפ"ד, 23 בספטמבר. היי, שלום. שלום לכם. כשאני שומע עין, אתה יודע, המילה עורב. אם אני אגיד לך, עכשיו באתי מהחוץ לפגוש אותך, ואני אגיד לך שעורב בשער, האם אני אומר לך שיש שם עורב, כמו אצל אדגל ארלין פה, מרשים, יושב על קרקוב השער, כדאי ללכת להתבונן בו, או שאני אומר, חפש דרך מילות צדדית, כי מישהו עורב לך. נעמד, מסכימה איתו? כן. אבל זה היה כל כך מלאכותי, כי לא דיברנו כך ביום-יום. והתחפושת הזאת לצורך החדשות, היא נעלמה במשך הזמן. השגריר האמריקני בירדן, ויליאם ברנס, שמונה לסייע לצדדים לממש את דוח מיטשל, יבוא לארץ מחר בערב להיפגש עם ראש הממשלה שרון ועם ראש הרשות הפלסטינית ערפאת. גם כשקיבלנו באולפן בתוכניות רגילות, היה רייש, הייתה דיקציה כמו שצריך, הייתה קריינות כמו שצריך. אז החדשות אולי טון, היה איזה טון אחר לחדשות. שוב רצח בחברה הערבית. הערבית, כן? עכשיו, אני שמה לי גם פה את הקו הזה שזה וית רפה, ואני גם מנקד את השם כדי שלא יהיו פדיחות. אני ידעתי עברית נכונה מהבית, משום שאני תימני, וגם אבי, עליו השלום, הרביץ בתורה, וכך למדתי את הניקוד, וכשהייתי מנקד טקסטים, הייתי שומע כאילו את אבי מאחורי האוזניים מכתיב לי איך לנקד את הטקסט. הדימוי של הקריינים היה אפור למדי. אנשים רציניים, מדברים עברית משובחת, בעלי ידע כללי נרחב. אבל מתברר שלחלקם כישרונות משחק שלא קיבלו ביטוי, בטח שלא בחדשות. כשהיו נותנים לי ידיעה שבגין נעם בכנסת, אז הייתי פתאום נכנס למצב רוח כזה של הצחקות, והייתי אומר, מר פרש, מדוע פניך נפולות? הרי שך הכל הרכבנו ממשלה שהיא תביא הרבה טובות לעם. אין מנוצחים ואין מנצחים. יום אחד החלטתי, אני נכנס לאולפן, בלי להתייעץ עם אף אחד, וקורא את כל המהדורה ברייש גרוני. פרקליט המדינה החדש, משה לדור, אומר כי אי אכיפת החוק היא מסר. עכשיו אני יודע שברגע שאני יוצא מהאולפן, הטלפונים יצלצלו ואני אקבל על הראש בלי עין הרע. יצאתי מהאולפן, טלפון, ליאורה גושן, והיא אומרת לי דבר שבמידה מסוימת הסכמתי איתה. אתה קוראת את הענף שעליו אנחנו יושבים. אוקיי, אני הושעתי מהרדיו לכמה לחודשיים בגלל זה. וזו לא הפעם היחידה שבה גבי עינון הסתבך עם הנהלת הרדיו בגלל מהדורת חדשות שקרה. הייתה ידיעה, בסין אישה נפלה מקומה חמישית. עכשיו, אם אתה נופל קומה חמישית, אתה לא פה. אבל באותו יום שאבו את כל הביוב מהבניין, והייתה שם ערימה של you know what. והאישה נפלה לתוך הערימה הזאת, כזה פלאץ' וזה, והיא נשארה בחיים. אז בסוף הזה, בסוף המהדורה עשיתי דבר כזה.
שזה לא כל כך נשמע טוב, כן? כל אחד מהם נושא עמו חוויה מיוחדת. חלקן חוויות קשות עם חשיבות היסטורית ולאומית. ראיתי שחיילים מסתופפים סביב הרדיו טרנזיסטור בסיני ושומעים את הידיעה הזאת שאני קראתי, והם צוחלים, שומעים אותי, קורא את הידיעה הזאת מפי יצחק איתן, והם צוחלים בשמחה ורוקדים. וכמה מהם שהכירו אותי, אחר כך פגשו אותי בירושלים, ופתאום אני רואה חיבוק, מישהו מחבק אותי, ועוד מישהו מחבק אותי, שמע, אתה עשית לנו את היום, היינו במילואים, ואתה בישרת על סיום מלחמת ההתשה. אמרתי, אני רק ביסרתי על מלחמת, אני לא עשיתי שום דבר. לא, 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 אתה היית המלאך הגואל אותנו מכל העניין הזה. ואחרים מעדיפים להיזכר ברגעים אחרים. קלים הרבה יותר. אתה פוגש את החבר שלך ברחוב, אתה אומר לו, היי ציק, שלום רב. למה צריך להגיד שלום רב? זה לא צוות דיבור. עכשיו, באיזשהו שלב כבר אלתרתי את זה ואמרתי שלום, עכשיו 10, והנה החדשות. אתה לא יודע מה היה שם. אנשים התקשרו מהימין, מהימין בשנת 75-6, ואמרו, תגיד, הוא עושה פרסומת לשלום עכשיו. זה אמת מה שאני מספר לך. שלום עכשיו 10. הגעתי למהדורת 5, קראתי כמעט את כל המהדורה, הגעתי לתחזית, וקולי בגד בי. והתחזית שרה בהרים ובפנים הארץ, חם מן הרגיל במישור החוף. אמרתי, אתם פרטרו את החזויות. אתם פרטרו את החזויות. זה סוף החדשות. אתם פרטרו את החזויות. זה סוף החדשות מכל ישראל. מישהו מזהה את האות הזה? אגב, הוא קיים גם היום, כי התוכנית רגעי קסם קיימת גם היום. רגעי קסם. רצף של שירים ישנים ואהובים. רגעי קסם, עורכת עליזה דיסקניק. כאן איתכם באולפן גבי ינון, ומה הדבר הראשון שהייתם רוצים לשמוע ממני? במקום שאני אשאל אתכם, אני אשאל את אדון סינגר. אתה הרי רוצה לשאול אותי איזה שאלה. תשמע, אני רואה אותך יושב פה, והצורה שבה אתה אפילו ניגש למיקרופון, רוכן לכיוון המיקרופון, הצורה שבה אתה סוחט את הנצרה של המיקרופון, זה דברים ש... זה חיידק, נכון? זה חיידק, תשמע, זה גם דרך חיים של 40 שנים ויותר, שזה לא מהר מאוד עוזב אותך. כל ישראל מירושלים, שלום השעה 4, הנה החדשות מפי גבי ינון. לך זה חסר? לי זה מאוד חסר. כן, יש מקרים שאני לוקח עיתון, ואני קורא ידיעות בכל רם, כדי לזכור את הימים ההם. זה סוף החדשות מכל ישראל. דיברנו על אתוסים, גם זה אתוס, וחלקם עדיין כאן משדרים את החדשות לנו, לכם, מדי יום. כאן רשת ב'. כבר חודשיים שגולן אביטל ואשתו סימה ממושב שדה צבי שבנגב מסביבים את הווילה שהם מזכירים לאירועים, למסיבות, מסביבים אותו לבית, להתרעננות, התרעננות זמנית, לחיילים שלוחמים בעזה. הם מאכילים, משקיעים, מפנקים, הכל על חשבון הבית. אז, אורי לוי, פשוט לא יכול היה שלא לשים מצלמה על שכם ולנסוע לשם לביקור. הנה. זה הרכב שלי, ניידות, קופץ מהמוצב של גולן, למוצב של דודה סימה, לבית העם, כן. רואה שהכל בסדר. עם זה אנחנו עוברים מקבוצת חיילים לקבוצת נכון. חיילים. בוא ניסע. איפה עזה? עזה, שם. שם? שם. אוקיי, לא ככה חוק, אה? לא. עם אחד, ויש לנו צבא גדול. זה נשמע כמו ניידת של נחמן מאומן, אבל לא ממש. זו תחילתו של סיור במפעל התנדבותי מרשים ורחב היקף. המושב שכמעט בכל בית בו תמצא לוחמים במנוחה. זה מגרש חנייה. איך זה נקרא? המוצב של? המוצב של גולן. המוצב של גולן. זה החנייה. הנה עוד יציאה אחת כאן לא רחוק. אנחנו לא מאוד קרובים, אבל לשמוע את ידי הקרב שם שומעים היטב. בואו ניכנס. מה שלומך? אתם בסדר? בסדר.
תכף עברתם. מי פה? בואי נסדרו לכם אחר הגום. כסו, תראו את הגן עדן. גולן, כמו רבים נוספים כאן, פתחו את הלב ואת הבית. כן, אנחנו פה אורחים, אנחנו באים כתקן אורחים. סדרתם טוב. מאוד, אין לי תלונה אחת להגיד. הכי טוב. יש כאן הרבה נשמה, גם לא מעט הומור. אתם חיים טוב, יש מגרש חנייה, יש וילה. יש את גולן, יש את גולן, זה הכי חשוב. לדעתי יש גם בריכה פה שאני טועה. תקשיב, זה מילואים לוקס. לוקס, מה שנקרא, א' א'. זה ליופי. זה ליופי. זה מצב גולן. מצב גולן. ואתה אומר, אני נותן את הבית שלי לחבר'ה האלה. לחבר'ה האלה שחוזרים. כן. מהלחימה, מהעבודה שלהם, בעזה שלהם, מקום טוב, להיות, תללות, גשם, עכשיו חורף. בוא נהם, לא ירצו לחזור למשפחה. הם כבר המשפחה שלנו. הם שלכם. הם אוכלים איתנו שישי או איתנו שבת. כל ארבע קיבלו חדר. צימר, אבל... החדר של מילואימניקים, זה בסדר. זה מילואימניקים. מה שאני זוכר. מה שחשוב, יש מתן לטלפון, הכל בסדר. ויחידת הורים יש פה. יחידת הורים זה... יחידת הורים. עוד שלושה לוחמים. זאת אומרת, כל חדר הזה מערך לוחמים. לוחמים. אמרתי לך, הם עבדו עליי, אמרו לי לילה אחד. כי יש חבר מהצוות שלהם שהוא גר ביישוב. אמר לי... קשרים. הסיפור זה קשרים. תחילת הלחימה, אמרו... לא ידעו מה, איך התפתח, לילה, שתיים, ואוטוטו חודשיים. הכל בהתנדבות? התנדבות. באמת? באמת, מה אני... לא, אני שואל, אתה ראי, הוא משקיע פה כל כך הרבה. אתה נותן את הדירה, אתה נותן דירות, אתה נותן אוכל, אתה נותן כל זה. אם לא ניתן לחיינים שלנו, למי ניתן? מקבלים מילואימניקים בגיל 72? אה? מילואימניקים בגיל 72 מקבלים? אני נראה לי, אני בא. וואלה, יש להם... תקשיב. משישים פה. לא, אני אומר לך, אני בא, נראה לי, אני בא, נראה לי אחלה חופש פה. אם אתה מוריד את העניין של הכניסה לעזה, הכל בסדר. תדבר על כמה חשוב שלא תחליק הרגל מה... אבל, כידוע, זה לא באמת אירוע משמח. ממש בסמוך, פלוגת שריון במנוחה. אחרי שבוע, קשה במיוחד. מה יש לנו כאן מאחורה? פה יש לנו שתי פלוגות. שתי פלוגות גרות כאן? גרים פה, הם פה, לוחמים סדירים, הולכים לעזה, חוזרים. הם משריון, הם שברו שבוע מאוד קשה. קשה כי נפלו להם חברים ליחידה. ארבע לוחמים גיבורים בשבוע. יש לי קבוצה של התושבים. מאומצים, מה שנקרא. מאומצים, שולח להם הודעה, תרגנים הערב לארוחת ערב ללוחמים. כל אחד מכינה משהו, באים בערב. זה לוחמים שנכנסים לוחמים, כן. באים לפה לאוויר קצת. אוויר, להתרענן, להחליף, לרענן כוחות והולכים. יפה. החבר'ה הדליקו חנוכיות, אני רואה. הדלקתם, אה? כל הכבוד. עומר גולן. אה, אחי שלי. שמח. טוב, מה שאתם רואים כאן זה מין אולם כזה שהפך להיות בית, חדר מגורים, לשינה, לצאת ולנוח. נכנסים, לא רחוק, יוצאים, באים לנוח, נשארים כמה ימים, באים לכאן ליום מנוחה, תראו את זה. תראו את המקום. וואו, זה יפה. הלוחמים מתחלפים כאן בשיטת המיטה החמה, מעזה לכאן, למושב וחוזר חלילה. אורי, אתה מפריע, אורי. אני רוצה להודיע להם שבשמונה אצלי, דקת נר ראשון וארוחת ערב. כדורסל קודם להכל. נכון או נכון? אתה השדר המיתולוגי של מכבי תל אביב. אתם לא זכיתם לראות אותו משדר את מכבי בימי חמישי, זה היה רק ערוץ אחד. היו זמנים שהיינו... היו זמנים, היינו חכים בימי חמישי. טוב, אתם הילדים. תשמורו על עצמכם. תודה רבה. חבר'ה, בשעה שמונה, אצלי בבית, הדלקת נר ראשון, עושה ארוחת ערב, קצת אור ממה שעברנו כל השבוע הזה. תגיד, אתם יודעים איפה הבית שלך? אתם זוכרים איפה הבית? ברור שזוכרים איפה הבית. בחמל של גולן נחנות אחרונות. המשפחה והמושב מגויסים למשימה. הבנת שמגיעים הרבה, הזעקת הכוח. הזעקתי את השכנים, הזעקתי את החברות. וואלה. משפחה, שכנים. זה הזמן הכי חשוב, לעטוף אותם, לתת להם תחושה של בית, של משפחה, שיש מישהו ששומע, שמקשיב להם, ושיכול להיות שם בשבילם גם בזמן הזה. זה בדיוק כמו שהם צריכים עכשיו. נכון. חיבוק טוב ואהבה. נכון, בדיוק. שמה, לא, לא עושה שולחנות, זה בופה. כן, אבל איפה אתה עורך את הבופה? אה? הכל למען החיילים שלנו, הכל. תצלם אותי. ביי, קובי, תודה. תודה, תודה, תודה. אוקיי, נגיד את דבורה. דבורה,
תביא את החזה עוף, יש שם חתוך, את החזה עוף ותבלינים. נתחיל להכין להם שהם יבואו, שהכל יהיה מוכן. אנחנו עם משפחת? אביטן. אביטן, גולן ו? גולן, גבריאל ודבר. ודבר. אלה האחים הגדולים שלי. כן. אתם יכולים לשתף אותי בלמה אתם עושים את זה? זאת אומרת, זה כאילו מובן מאליו, אבל בכל זאת נשמע... אנחנו משפחה של 11 אחים. כן. את הצבא עשינו מלחמות, חלק עברנו בחיים. היום אנחנו מבוגרים, אין לנו מה לתת לצבא. אבל אם אפשר לאהוב, לעטוף אותם, לחבק אותם, לתת להם מקלחת חמה, חיבוק קטן. פיתה, לא משנה אם זה עם בצל או סלט, אבל מישהו שבאמת דואג להם בעורף. את העבודה שם הם עושים בשבילנו. הלוחמים בדרך לארוחת הערב כבר מכירים היטב כל רחוב כאן. שדה צבי הוא לגמרי בית. ובתוך כל האירוע, המחיר הכבד. זה הגדוד שאיבד השבוע ארבעה לוחמים. יש לי צמרמורת, אורי. את החיילים האלה, אני אמרתי להם בשמות, לך אתה למשפחה ככה ומשפחה ככה, וחילקתי אותם, ויש לי פה... זה המעט שאנחנו עושים ככה, המעט, כדי להנציח. המעט, הטיפה. איך אמרנו, אנחנו הלכנו היום בסדרות ובנתיבות. וחילקנו את זה לתושבים. כן, אמרנו, זה דרך של הנצחה, זאת אומרת, לחלק את זה לתושבים. זה להדליק עוד אור בבית של מישהו. זה נרות של... זה חנוכיה. חנוכיה, אוקיי. זאת חנוכיה. כן. וזה מדבקה. כן. וזה הסיפור גבורה. שלושה מאירוע אחד, עוד אחד מאירוע אחר. השלושה עם צוות. צוות, והנהג הוא פצוע. אתה שומע את זה בתוך החמל, אתה יודע דברים. אתה צריך גם לזהות את האנשים שלך. לא, לא כאן, זה לא מה, אתה צריך לזהות את האנשים. זה חתיכת אירוע. הייתי בשני לוויות, וביקרתי אצל המשפחה השלישית, ואנחנו גם אצל הפצועים. אנחנו מאירוע לאירוע, זה לא... הם גם פצועים באירוע הזה, כן? אני הכרתי את הקצין, איתן פיש. הוא שלח לי הודעה שהוא רוצה לבוא להתקלח, בדיוק יצאו מעזה, וצריך כביסות, ואם אפשר לבוא. זאת אומרת, את בעצם טיפלת בהם? הכנו להם אוכל. כן. כביסות, כמובן. היום קשו מאוד, והם באו עם המון בוץ. כן. זה היה פחות או יותר היום האחרון? זה היום האחרון שאני ראיתי אותם. כן. אתם עושים דבר נפלא. אבל זה כל כך קשה, זאת אומרת, אתם יודעים שמשהו יכול לקרות. האנשים שהיו איתכם עכשיו, משהו יכול לקרות. אנחנו יושבים איתם, אוכלים איתם. מייצרים איתם איזה קשר? קשר של וואטסאפים, ולבדוק שהכל בסדר, וזה הכי קשה בעולם. שבוע לא פשוט, עושים את העבודה, עושים מה שמצופה ונדרש מאיתנו. בסוף זאת המשמרת שלנו. כן. ארבעה הרוגים ועוד פצועים. אלף, זה תפקידנו כמפקדים, להיות שם בשביל החיילים. אנחנו עושים מה שצריך מבחינת טיפול נפשי לחיילים ולוחמים שצריכים את זה, עם קבנים ועם אנשים חיצוניים. וצריכים את זה? יש אנשים שצריכים את זה, יש אנשים שפחות, ואנחנו פה בשבילם. תקשיב, זה תפקיד של אנשים מבוגרים, אתה בחור צעיר. אתה יודע לטפל במה שנקרא נוער שקשה לו. מדינת ישראל. נכון. זה התפקיד שלנו. ועוד משהו שראוי לדעת על הלוחמים, גם במנוחה הם תורמים. זה מעניין, אתם גם מתנדבים בלסייע, זאת אומרת, אחרי כל החבילה שאתם עושים, החבילה המלחמתית, מה שאתם... אני מדבר על זה הרבה עם החיילים. בסוף יש את המאמץ שנמצא בתוך רצועת עזה, ויש מאמץ חיצוני אחד גדול, שזה כל תושבי העוטף וכל מה שקורה פה לחקלאים ולאנשים שפינו אותם. מי שנמצא בפנים לא צריך להסביר את מהות המשימה ואת הדברים שהם עושים. ואנחנו צריכים להזכיר לחיילים ולדבר על מה שאנחנו עושים פה בחוץ. לעזור לחקלאים שהתאילנדים שלהם ברחו חזרה לארץ, ולעזור לתושבים שפינו אותם מפה איפה שאפשר. וזאת המשימה שלנו. תשמע, החבר'ה האלה צריכים לנוח קצת. נכון או לא נכון? ינוחו אחרי המלחמה, עכשיו זה הזמן לעבוד. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן! ובכל זאת, חנוכה הערב, נר ראשון. הנרות הללו אנחנו מדליקים. אחרי ארוחת הערב הניתנת בשפע, הם יחזרו למה שמכונה שגרת מלחמה. יום כאן, במושב, יום שם, בשדה הקרב.
על הנחמות שעשית לאבותם יברכך השם וישמרך יאר השם על הבנך וחולך זהו, הגענו לתחזית, קודם כל החסות. התחזית משודרת בחסות. פנורמיקס, פתרון משולב לסגירת מרפסות באמצעות זכוכית ומסך הצללה חיצוני. קבוצת ברק. אייקון בעיצוב, במיקום, קטע אייקון גליל ים, מבית קטע גרופ. במהלך הלילה, יחלו לרדת גשמים מקומיים, החורף חוזר, בצפון הארץ ולאורך מישור החוף, מלווים בסופות רעמים יחידות. מחר, צפויים גשמים מקומיים בצפון ובמרכז. טמפרטורות ירדו, יהיו מעט נמוכות מהרגיל בעונה, אבל ביום ראשון כבר התחממות. התחזית משודרת בחסות. אייקון בעיצוב, במיקום, קטע אייקון גליל ים, מבית קטע גרופ. פנורמיקס, פתרון משולב לסגירת מרפסות באמצעות זכוכית ומסך הצללה חיצוני. קבוצת ברק. זהו, כאן סיימנו את חלקנו בערב הזה. אנחנו ממשיכים לעדכן בכל ההתפתחויות והאירועים במבזקי חדשות ובפריצות לשידור בכל שעה לילה ומחר במידת הצורך. מכולנו כאן, שיהיה לכם סוף שבוע נעים ושקט, שבת שלום וחג אורים שמח.